הרצאה הקודמת אנחנו עסקנו, זה היה לפני שלושה שבועות, אז לטובת מי שעבר עליו מאז אופרטור הריסה, כן? בהרצאה הקודמת עסקנו באנטנות, ואני אנסה לתזכר את התוצאה המרכזית. דיברנו על אנטנה דיפול. אנטנה דיפול זה איזה חוט דק שאורכו די, וזורם בו זרם I שווה נאמר ל-I0, E במינוס I אומגה T, הכוונה שזורם בו זרם חילופין, אוקיי? כן, הכוונה שזורם באנטנה זרם חילופין, שהולך כמו קוסינוס אומגה T. כל פעם שאנחנו כותבים I זה למען הנוחות, הכוונה היא לחלק הממשי של הביטוי. אז כן, יש לנו פה זרם חילופין שעולה ויורד, ואנחנו רוצים לדעת מה השדה, וחישבנו בהרצאה הקודמת, את השדה החשמלי והמגנטי שהאנטנה הזאת יוצרת, בפרט השדה שהיא יוצרת במרחק R ממנה. קיבלנו ביטויים עבור השדה המגנטי ועבור השדה החשמלי, בקירוב למרחקים ארוכים ביחס לאורך הגל, ביחס לגודל האנטנה, הביטויים יצאו פחות או יותר פשוטים. והדבר האחרון שעשינו היה לחשב מהו, אוקיי, ומה גילינו? גילינו שהאנטנה משדרת איזשהו אספק, וחישבנו מהו האספק שהאנטנה משדרת. קיבלנו שהאספק, עכשיו אני לא זוכר אם סימנתי אותו באות P, יש בהרצאה הזאת, יש בעיה של יותר מדי פעמים שמופיעה האות P. כי גם, כן, אז אני אכתוב אספק, כן? קיבלנו שהאספק שהאנטנה משדרת, כן, בבט, כן, בג'אול ליחידת זמן, הוא היה נתון לנו על ידי הביטוי הבא, בואו נזכר, היה פה, איפה זה, או שאתם יכולים להזכיר לי את זה, כן, כשממצים על מחזור שלם, כי כמובן יש פה זרם חילופין, קיבלנו, קיבלנו שההספק היה את ה-0 חלקי 2 כפול I0 K, שזה היה אורך אומגה חלקי C, כן? סינוס תטא כפול D לחלק ל... 4 פאי R, כל הדבר הזה בריבוע בכיוון R. זאת אומרת, זה, הדבר הזה, זה אספק ליחידת שטח. רגע, זה וקטור פוינטינג כאילו? מה? זה וקטור פוינטינג? זה מיצוע על וקטור פוינטינג על זמן שלם. על מיצוע על מחזור שלם. על 2 פאי חלקי T, כש-T זה זמן המחזור של האנטנה. אז זה, כמו שאמרנו, האספק, אם אני שם פה איזשהו גלאי, שיש לו שטח מסוים, שטח הגלאי כפול הדבר הזה, זה כמות האנרגיה שתעבור דרכו ליחידת, שתעבור דרכו ליחידת זמן. כן? אז צריך להכפיל את זה בשטח הגלאי, בשביל לקבל ביטוי שהממדים שלו הם אנרגיה ליחידת זמן. אבל, עוד דבר שחישבנו, זה מהו האספק הכולל שהאנטנה משדרת, כן? האספק הכולל שהאנטנה משדרת, קיבלנו אותו על ידי אינטגרציה. ראשית כל, לקחנו איזה כדור ברדיוס R, וחישבנו מהו, כמה אנרגיה עוברת את כל המעטפת של הכדור הזה. אוקיי? ואז אמרנו, אז דבר ראשון אני צריך לכפול את כל הדבר הזה ב-4 ריבוע, זה מוריד את ה-4 ריבוע הזה, ואני צריך לעשות אינטגרציה על הזווית המרחבית, כלומר על סינוס תטא די תטא די פי. האינטגרל על הדי-פי נתן לנו 0, והאינטגרל, סליחה, נתן לנו 2 פאי, והאינטגרל על הסינוס תטא די תטא כפול סינוס בריבוע זה היה סינוס בשלישית, ואינטגרל על סינוס בשלישית מ-0 לפאי זה נתן לנו 4 שלישים. לכן מה שקיבלנו זה... שההספק הכולל שמשדר את האנטנה, אז אוקיי, אני אבדוק, יעתיק את זה כדי למנוע טעויות חישוב של השנייה האחרונה.
אז היה לנו... אוקיי, בואו נראה. אז ה-R יורד, ה-R בריבוע יורד. אני צריך לכפול את כל הדבר הזה בשני פאי, וב-4 שלישים. וכן, וב-4 שלישים. אז מה אני מקבל? אז אני מקבל את ה-0, נשאר תמיד, I בריבוע, D בריבוע, K בריבוע. עכשיו, למטה יש לי, פה יש לי 2 ופה יש לי 16, אז היה לי 32 פאי בריבוע, ה-R בריבוע נפל, אבל אני צריך עכשיו לכפול את זה בשתי פאי, אז ה-32 פאי בריבוע הופך להיות 16 פאי, ועכשיו אני צריך לכפול את זה ב-4 שלישים, אז ה-16 עם ה-4 מצטמצם נהיה 4 כפול 3, אז אני מקבל 12 פאי. כן, זאת התוצאה שאני מקווה שקיבלנו בהרצאה האחרונה, ולחילופין אני גם יכול לכתוב, לנצל את זה ש-K שווה למה? שווה ל... מה? 2 פאי חלקי... 2 שווה ל-2 פאי חלקי למדה, ולכתוב את זה בצורת את ה-0 I בריבוע, עכשיו יהיה לי למטה, פה אז אני צריך לכפול את זה עכשיו ב-4 פאי בריבוע, כן, אז יהיה לי, מה? 3. שוב, אני רוצה לכתוב את זה בצורת... פאי למעלה, ב-3. D חלקי למדה, D חלקי למדה בריבוע. אז למעלה יש לי 2 פאי בריבוע, ולמטה יש לי 12 פאי, כן? אז אני מקבל פה 3, ופה פאי, וזהו לדעתי. אוקיי? זה היה ההספק הכולל בג'אול. ליחידת זמן שהאנטנה משדרת. כן? אז מה אנחנו רואים? אנחנו רואים דבר ראשון, דבר ראשון חשוב, לאן משדרת, לאן לא משדרת האנטנה? כן, לכיוון הזרם. כיוון הזרם זה הכיוון שאליו האנטנה לא משדרת. איפה ההספק המקסימלי מתקבל? במישור המיונח לכיוון הזרם. כן, כשתטא, כשסינוס תטא שווה ל-1, תטא שווה ל-90 מעלות. והדבר השני, זה קיבלנו שככל שהאורך של האנטנה הופך להיות יותר קרוב לאורך הגל, כן, אז אני מקבל, סליחה, ככל שאורך האנטנה יותר גדול ביחס לאורך הגל, אני מקבל יותר יעילות של האנטנה. זה כמובן מוציא אותי אבל מהתחום של החשבון הזה, כי את כל החשבון הזה עשינו, אם אתם זוכרים, בהנחה שלמדה גדול גדול מ-D. זאת אומרת שאורך הגל גדול בהרבה מאורך האנטנה, זה לכן אנטנות מאוד יעילות, הן אנטנות שהן אנטנות חצי אורך גל, אבל אז לא נכון החשבון הזה, צריך לעשות את זה מחדש, אפשר למצוא את זה בספר. אוקיי, זה תזכורת לגבי התוצאה הסופית של מה שעשינו בשבוע שעבר. לא בשבוע שעבר, בהרצאה האחרונה, כלומר לפני 3 שבועות. עכשיו, אם אתם זוכרים, אתם לא זוכרים בטח, כשחישבנו את זה, איך חישבנו? אני עכשיו לא רוצה לחזור על החשבון, אני רק רוצה להזכיר לכם מה עשינו. בעזרת משוואת פואסון הוקטורית, כן, מצאנו, או האנלוגיה שלה לקרינה, מצאנו את A, מכיוון שפה נגיד שהזרם פה בכיוון Z, אז מצאנו את AZ כפונקציה של... R ופי נאמר, כן? באיזה קורדינטה? A תמיד הוא בכיוון הזרם, ואז ממנו חישבנו את B, כי זה היה קל, כי B זה קרל A, ומ-B חישבנו את E, איך? על ידי היחס שקושר ביניהם, כן? אוקיי. מה לא עשינו? לא חישבנו את E באופן ישיר על ידי אינטגרציה על המקור. למה? לפעמים... או לא חישבנו את E מ-A. למה לא חישבנו את E מ-A? כי כזכור לכם, המשוואות אומרות לנו ש-E שווה למינוס דיברגנס V מינוס dA dt. אז לא מספיק לדעת מהו A, צריך לדעת גם מהו V. עכשיו, באחת הדוגמאות שעשינו, לקחנו לוח אינסופי נושא זרם, אז לא היה לנו V. כי אמרנו, אין מטענים בשום מקום. המקור של A זה זרמים, המקור של V זה מטענים. אמרנו, אין מטענים בשום מקום, לכן לא לקחנו את V. אבל,
במקרה הזה, האם נכון להגיד שהחוט ניטרלי ואין מטענים בשום מקום? לא. למה לא? או, יש פי חוט סופי, אם זורם בו זרם חילופין, אז מה קורה? זה אומר שבהתחלה מצטבר מטען שלילי למעלה וחיובי למטה, ואז אחר כך זה מתהפך, כן? זאת אומרת, עכשיו בואו נצייר לנו את החוט הזה טיפה, כאילו, כן? זה האנטנה, באורך D, זורם בזרם I שווה I0, E במינוס I אומגה T, ועכשיו למען ההמחשה, נשים פה כדור קטן ופה כדור קטן, ואני שואל מה המטען בכדור הקטן הזה. אוקיי? איך אני עושה את זה? אינטגרל על? מצוין, כן? זרם הזה זה מטען ליחידת זמן. אז כמות המטען שנמצאת פה בתוך הכדור הקטן הזה היא פשוט אינטגרל על הזרם, נכון? אז מה אני מקבל? אני מקבל שאם אני אשאל מהו Q, כמות המטען, פה נאמר, בסדר? עכשיו, הסימן פה מאוד לא חשוב, אבל לא משנה. הדבר הזה זה פשוט אינטגרל על I של T tag DT tag, וזה ייתן לי I0 לחלק ל-I אומגה של T. עכשיו, מה זה ה-I הזה? מה הוא אומר לנו? בדיוק, שיש פאזה של I, זאת אומרת, אני יכול לכתוב את זה בתור מינוס I, כן? כפול הדבר הזה, אם אתם רוצים. לא, סליחה, היה לי מינוס I למטה, כן? סליחה. זה מינוס I, האינטגרל על זה. אז עכשיו הדבר הזה שווה ל-I זרם לחלק לאומגה, אבל בכל מקרה, ה-I הזה משקף רק את זה שהמטען על הכדור הסגול הזה שציירתי, הוא בא בפאזה מהזרם, כן? כי לוקח זמן, ברגע שהזרם נהיה חיובי, לוקח זמן למטען להפוך להיות חיובי ולהפך. וזה לא כל כך משנה מבחינתנו. מה שמשנה זה שבעצם הדבר הזה, האנטנה הזאת, יש בה הצטברות של מטען בקצוות שמקיימת את היחס הזה. עכשיו, מה זה בעצם? מה זה... יפה, כן? מה זה חוט שמצטבר לו מטען בקצה ומטען בקצה השני? דיפול, נכון? מהו מומנט הדיפול? עכשיו, מה זה מומנט הדיפול? אני אזכיר לכם, ושוב, אמרתי שאנחנו סובלים פה מעודף פים, אז את זה אני כן אסמן בפי, כן? מהו מומנט, אבל אני אכתוב גם, מהו מומנט הדיפול? פי של האנטנה הזאת, אז הכיוון שלו הוא נאמר כיוון Z, כן? אבל בואו נדבר על הגודל שלו, כן? הגודל של P הוא מה? הוא בהגדרה Q כפול D, כלומר, עד הגודל והערך המוחלט, אז אני מתעלם מה-I הזה, לא אכפת לי מהפאזה, יש לי פה I כפול D חלקי אומגה. אוקיי? עכשיו, יש קשר כמובן, בסדר, אתם שמים לב ש-I ו-D מופיעים גם פה, רואים? וגם אומגה בעצם מופיע פה, למה? מה זה? כי אומגה זה C כפול K, זאת אומרת, אני תמיד יכול לכתוב את K בתור אומגה חלקי C. אז בעצם אני יכול לכתוב את האספק שמשדר את אנטנה בתור את האפס. עכשיו אני אכתוב, יש לי למטה את 12 פאי המעוללים שלי, ועכשיו אני אכתוב I בריבוע, D בריבוע, K בריבוע, אנחנו אומרים שזה מה? אתה צריך פאי חלקי 3. מה זה? שנייה. עכשיו אני רוצה להציב במקום K אומגה בריבוע חלקי C בריבוע, נכון? אז מה קיבלתי פה? קיבלתי פה אומגה בריבוע חלקי C בריבוע. ככה, נכון? בסדר? ועכשיו
אם אני רוצה לכתוב את זה בצורה של מומנט דיפול, אז אני צריך לכתוב את זה כאת האפס חלקי 12 פאי, ועכשיו יהיה לי פי ערך מוחלט בריבוע כפול אומגה ברביעית חלקי סי בריבוע. כשפי זה מומנט הדיפול. כן, בדיוק. מה? אתה, טוב שאתה, כן, בואו נכתוב. אתה זה 1 חלקי C אפסילון, או שורש של מיו חלקי אפסילון. כן, בריק זה להחליף את הכל במיו 0, אפסילון 0, ו-C זה מהירות האור בריק. בכל חומר אחר זה יהיה עם המיו והאפסילון וה-C המתאימים לו. אוקיי? זה תזכורת. זה העקבה של הריק. ועוד דבר אני מזכיר לכם, שהגודל של H זה בעצם E חלקי את ה... שוב, אני מדבר פה על גודל, הכיוון הוא נקבע לפי חוק יד ימין, כי אני רוצה ש-E קרוס H יהיה שווה לכיוון התקדמות הגל. אז יש אפשר לפתור את זה בצורת K קרוס זה, אבל אני מדבר עכשיו על הערך המוחלט, כן? רק למען הזה. זה מה שקורה כשיש לי גל מישורי מתקדם. אוקיי, אז קיבלנו את הדבר הזה. זאת אומרת, מה? אם יש לי, אז אני עכשיו לקחתי את נוסחת האנטנה, והפכתי אותה לנוסחה שאומרת מה ההספק, שמשדר דיפול מתנדנד. אם יש לי דיפול מתנדנד, כן? אז הוא ישדר, כי דיפול מתנדנד זה אנטנה, כן? רק קודם הסתכלתי על זה מבחינת הזרם שזורם פה, עכשיו אני מסתכל על זה מבחינת המטען בקצוות. זה אותו דבר, כן? אז דיפול מתנדנד משדר. עד כאן בסדר? ועכשיו נשאל שאלה. כן? הדרך הזרמים, כאילו המטען, כאילו בסופו של דבר יש מטען נכון לגודל ונדנד. לא, זה אותו דבר. להגיד דיפול מתנדנד ולהגיד שזורם זרם, זה אותו דבר. אי אפשר שהדיפול יתנדנד בלי שיזרום זרם. כי אם עכשיו המטען פה Q ופה מינוס Q, ואחרי כמה זמן המטען פה מינוס Q ופה Q, אז זרם זרם בינתיים. אבל זה לא דיפול מתנדנד, בגלל אותה לפני רגע אמרת שאנחנו הזנחנו את המטענים שמצטברים, כאילו כל החישוב הזה, לא, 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 שזורם אח... זרם בחוט ולא מתנדנד. לא, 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 החישוב הזה, אנחנו לא, לא. טוב, טוב שאתה שואל, כי זה מאפשר לי להעביר את הנקודה. החישוב הזה, כשעשינו אותו בהרצאה שעברה, אתה מוזמן לבדוק. לא השתמשנו בזה. לא השתמשנו בזה, לכן מה שעשינו, חישבנו מהזרם את A, שזה לגמרי כשר, ומ-A חישבנו את B, או את H, שזה שוב כשר לגמרי, כי B זה קרל A, ומ-B או מ-H, חישבנו את E לפי הנוסחאות של גל מישורי מתקדם. לא השתמשנו בכוונה, כן? לא השתמשנו בדבר הזה בתור מקור של הפוטנציאל. לא השתמשנו במשוואת הגלים עם מקור לגבי הדבר הזה. אתה מוזמן לבדוק. וזה בדיוק מהסיבה הזאת, כי פה יש מטענים מצטברים ואסור להזניח אותם. אבל אי אפשר להגיד שהמטענים יכולים... אתה אומר שהם מצטברים, הם לא באמת? כי זה לא שהם מצטברים. בכל נקודה על החוט הזה לבחור איזושהי נקודה ולהגיד שעכשיו שם יש את המטען הזה שער שם נקודה. מה? בכל נקודה על החוט אני יכול להגיד עכשיו שם יש את המטען. האינטגרל הזה שעשית הוא יכול לתקף בכל נקודה ולנקודה. לא, בכל נקודה יש זרם. רק בסוף, בקצה יש הצטברות. אז זרם הוא קבוע. כן. החוט עצמו הוא ניטרלי. כן, אני מניח שה... כן, יש בו פרוטונים, כן? והם ממסכים, לא ממסכים, הם מבטלים את צפיפות המטען. אני מניח שהאלקטרונים הם עדיין נוזל בלתי דחיס, כן? לא ש... רק בקצוות חייבים להידחס האלקטרונים, כי... אוקיי, אז זאת התמונה. דיפול, אז מה למדנו פה? למדנו עכשיו שדיפול מתנדנד שווה לאנטנה. דיפול מתנדנד משדר. אוקיי? ועכשיו אני רוצה, כן? הדבר הזה, אולי אתם מכירים את זה, אני לא בטוח, אמור לענות לנו על שאלה קיומית שרדפה את האנשים מאז ימי קדם, והיא, למה השמיים כחולים?
כן? אתם שמים לב שהשמיים כחולים, אי אפשר לראות מפה. אבל אם תציצו, תאמינו לי, כן? השמיים כחולים, בדקתי עכשיו. אבל אתם מוזמנים להסתכל גם, כן? אגב, מתי השמיים לא כחולים? בשקיעה. אתם לא אומרים בזריחה, למה? אתם לא רואים אותה, אתם ישנים, מצוין. כן, זה טוב, אני בעד. כן, אתם לא רואים את הזריחה, אבל אתם רואים את השקיעה, ובשקיעה השמיים לא כחולים. איך השמיים נראים בשקיעה? כתומים. אוקיי, נדבר על זה. אז כן, אז שאלה, למה השמיים כחולים? מה? כן, אוקיי, יפה. אז התשובה היא כזאת. ממה מורכבים השמיים, דבר ראשון? כן, השמיים מורכבים מהאוויר ושנמצאים בו חלקיקי אבק. כן? עכשיו, למה אנחנו בכלל רואים את השמיים? למה כשאני מסתכל פה אני רואה משהו למעלה, לא שקוף? הסיבה היא שאור השמש פוגע בחלקיקי האבק האלה שנמצאים בשמיים וחוזר לעין שלי. כן? זה מה שקורה. זאת אומרת, השמש יושבת פה, הנה השמש, ופה, כן, נמצאים כל מיני חלקיקי אבק, נאמר, ואני נמצא פה, ואור מהשמש פוגע בחלקיק, מוחזר לעין שלי, ולכן אני רואה אור בעצם שמגיע מהשמיים. אבל למה הוא כחול? האור של השמש הוא לבן פחות או יותר. אז למה האור שמגיע אליי מהשמיים נראה לי כחול? מה? מה זה? האור שאני רואה זה רק האור שמתפזר. שוב, האור שלא מתפזר, האור מהשמש, שיצא מהשמש ולא התפזר מהדברים האלה, הלך ואני לא רואה אותו. כי יש אורחי גל שמתפזרים יותר. או, או, או. לא כל אורחי הגל שווים, וזה הנקודה שאנחנו נרצה לנתח עכשיו. אוקיי? אז מה אנחנו עושים? אז מה שאנחנו עושים זה את הדבר הבא. דבר ראשון, אנחנו חושבים על מודל לחלקיק אבק. כן? המודל הפשוט ביותר לחלקיק אבק זה כדור קטן, כמובן שהוא יהיה חלקיק כדורי, אנחנו פיזיקאים, כן? סוס נקודתי בקורדינטות פולריות, אז זה חלקיק אבק כדורי בקורדינטות כדוריות, והחלקיק הזה, באיזה מובן הוא שונה מהריק, כן? הוא שונה בזה שיש לו מקדם דיאלקטרי אפסילון R. כן, זה המודל הפשוט ביותר לחלקיק אבק, פשוט כדור שיש לו איזשהו מקדם דיאלקטרי שונה מאשר הסביבה. עד כאן בסדר? עכשיו, מה קורה כאשר הדבר הזה בגל אלקטרומגנטי, E שווה לאיזשהו E0, E ב-IKX פחות I אומגה T, בסדר? בא גל אלקטרומגנטי, והחלקיק שלנו נמצא בתוך השדה שיוצר הגל האלקטרומגנטי הזה. זאת אומרת, השדה שרואה החלקיק, אני מניח שהחלקיק קטן ביחס לאורך הגל וכן הלאה וכן הלאה, אז אני אומר שהשדה שרואה החלקיק זה פשוט איזשהו E0, E במינוס I אומגה T. עד כאן בסדר? זה השדה שפועל על החלקיק. מה קורה כאשר חלקיק עם, עם מקדם דיאלקטרי אפסילון R נמצא בתוך שדה חשמלי שגודלו הוא E0, E במינוס I אומגה T. אז בואו נניח שהחלקיק מגיב לשדה באופן מיידי. זאת אומרת, הכיתוב בחלקיק מסתדר לפי השדה כאילו השדה קבוע. כן, לוקח זמן לחלקיק להגיב לשדה, אבל בואו נניח שהוא מגיב לשדה באופן מיידי, אז זה אומר שבכל רגע ורגע, החלקיק רואה את עצמו פשוט בשדה חשמלי אחיד. מה קורה כשאנחנו שמים כדור דיאלקטרי בשדה חשמלי אחיד? זה דבר, זאת בעיה שכבר פגשנו. כן? חישבנו מהו מומנט הדיפול המושרה בכדור דיאלקטרי בשדה חשמלי אחיד. ומצאנו ש... צפיפות מומנט הדיפול, עכשיו שוב אני, צפיפות מומנט הדיפול,
לא, זה פי קטן כי זה צפיפות. לא משנה. לא משנה. אנחנו, אני כותב, צפיפות מומנט הדיפול המושרה, שווה למה? אתם זוכרים? מה? כן, כמובן היא בכיוון השדה החשמלי, על זה אני לא מדבר, אני מדבר עכשיו רק על גדלים, כן? אז יש פה איזה פקטור שהוא אפסילון R פחות 1 לחלק לאפסילון R ועוד 2, זה כמובן יגרום לזה להתאפס כשאפסילון R שווה ל-1, כלומר כשהחלקיק יש לו את אותו מקדם דיאלקטרי של האוויר מסביבו, ואת זה אני צריך לכפול ב... שלוש אפסילון אפס כפול עוצמת השדה החשמלי E. אוקיי? זאת אומרת, את זה אני צריך לכפול בשלוש אפסילון אפס כפול E, הוקטורים כמובן באותו כיוון, כי אני מניח חומר ליניארי ואיזוטרופי ו... כמו שאני אומר, אני מניח גם שהשדה מתנדן מספיק לאט ביחס לתנועה של המטענים בתוך החלקיק שלי, כך שהוא עוקב אחרי, הוא מרגיש כל רגע כאילו בשדה אחיד ממינוס אינסוף לאינסוף. בסדר? אוקיי. אז בעצם מה שאנחנו אומרים זה שצפיפות מומנט הדיפול המושרה תהיה זאת, אבל היא תשתנה בזמן. איך היא תשתנה? מכיוון שהוא עוקב אחרי השדה החשמלי החיצוני, יהיה בדיוק עם E במינוס I אומגה T. עכשיו, זה צפיפות מומנט הדיפול המושרה. אם אני רוצה לשים את זה פה, פה אני צריך לשים את מומנט הדיפול. איך אני עובר מצפיפות הדיפול המושרה בתוך הכדור לדיפול המושרה? מה? שוב? לא כל כך צריך, זה אחיד, אז אני פשוט כופל את זה בנפח הכדור. כלומר, הדיפול המושרה... הוא, מה? 4 שלישים. אז יש לי 4 פאי אפסילון 0, אפסילון R פחות 1 חלקי אפסילון R ועוד 2, כפול E כפול A בשלישית. וזה, אני מדבר עכשיו על הערך המוחלט של הדיפול המושרה, אז נעזוב את הכיוונים ונעזוב את ה-E במינוס אומגה T. מה? לא, לא, לא. אנחנו חישבנו, ראינו שהדיפול המושרה הוא אחיד. אחד הדברים המגניבים היו שהדיפול המושרה היה אחיד בתוך הכדור, מחוץ לכדור יש את השדה הזה, אבל השדה היה אחיד בתוך הכדור. אוקיי. אז אם ככה, אם שואלים אותי כמה, אוקיי, זה הדיפול המושרה, זה אומר שכאשר גל E0, E במינוס I אומגה T, פוגע בחלקיק הזה, החלקיק הזה ישדר בהספק שכתוב פה. אז מה אני צריך לעשות עכשיו? בשביל לחשב את ההספק שבו משדר החלקיק שהגל פוגע בו, לקחת את הדיפול המושרה ולהציב אותו פה. אוקיי? קיבלתי ביטוי ארוך ומגיל, אבל לא נורא, זה מעבר לפקטורים וכל מיני שטויות, זה לא כזה משנה. אז שוב, אם אני שואל מה האספק שבו משדר חלקיק האבק שלי, מה אני מקבל? אז יש לי ככה, יש לי את האטה 0 לחלק ל-12 פאי בחינם, אומגה ברביעית חלקי C ברביעית העתקתי, ועכשיו אני צריך את כל הבהמה הזאת בריבוע. אוקיי? אז מה יש לי? מה יש לי? יש לי 16 פאי בריבוע, אפסילון 0 בריבוע. זה לא C בריבוע? מה? זה לא C בריבוע? C בריבוע, צודק. 16 פאי בריבוע, אפסילון 0 בריבוע. אוקיי? כפול E0 בריבוע. שוב, תשכחו מהווקטורים, אני מדבר רק על זה. A בשלישית. כפול הפקטור הזה, סליחה, E0 בריבוע A בשישית. אתם רואים? פשוט מעלה את זה בריבוע. כפול אפסילון R פחות 1 חלקי אפסילון R ועוד 2, כל זה בריבוע. עכשיו, מה שאני מעוניין לעשות, מיד תבינו למה,
זה את ה-E0 בריבוע הזה, אני רוצה להזיז לפה, זה אתם ודאי מרשים לי, זה בחינם, כן? ואני רוצה לחלק אותו בשני את ה-0, וזה אומר שאני רוצה לכפול את כל הדבר הזה בשתי את ה-0. ואז זה האנרגיה של השדה. מיד, אוקיי. תודה. אתה הורס לי את כל ההפתעות. משביט צמחות. טוב, מה נשארתי? אז הפאי בריבוע הזה, זה פאי בריבוע? כן. הפאי בריבוע הזה, בריבוע מצטמצם עם הפאי פה. נשארתי עם פאי. 16 חלקי, אוקיי, יש לי פה 2 חלקי, אוקיי, 16 כפול 2 זה 32. 32 חלקי 12. זה נחלק ב-4, כן? זה 8 שלישים. אוקיי? אז אני מוחק את זה, ואני מקבל 8 שלישים. אוקיי. עכשיו, מה כתוב לי פה? פה כתוב את האפס בריבוע, אומגה ברביעית חלקי C בריבוע. עכשיו אני רוצה את האת האפס לעשות ממנו 1 חלקי C אפסילון. כן? נניח שאת האפס זה 1 חלקי C אפסילון 0, אז את האפס בריבוע זה 1 חלקי C בריבוע אפסילון 0 בריבוע. ואז האפסילון 0, אני מוריד את זה, ה-C הזה נהיה ברביעית, והאפסילון 0 בריבוע נעלם. כן? אז מה קיבלתי? עכשיו אני יכול למחוק את כל זה. אז מה שקיבלתי זה שזה, אוקיי, אני מזיז עכשיו סתם, עושה הזזות, אומגה בריבוע חלקי C, ברביעית חלקי C ברביעית, מוריד את זה. זה האספק שמשדר חלקיק האבק. אוקיי. שוב לבדוק שעשיתי את זה נכון. 8 שלישים, פאי, בבבם, בבבים, כן, בסדר. עכשיו, עד כאן הכל טוב ויפה. עכשיו, מה זה הדבר הזה? מה זה הדבר הזה? אם אתם זוכרים, בכוונה השארתי, כתבתי את זה פה, נכון? וקטור פוינטינג זה E קרוס H צמוד חלקי 2, ובגל מישורי, H זה E חלקי אתא, לכן מה שכתוב פה זה בעצם E בריבוע חלקי 2 אתא 0. 0 בבריק, כן? זאת אומרת, מה קיבלתי פה? הדבר הזה הוא מה? הוא, אם יש לי גל מישורי שמתקדם, זה כמות האנרגיה ליחידת, האספק ליחידת שטח, אנרגיה ליחידת שטח ליחידת זמן, שהגל הזה מעביר דרך איזשהו, דרך אנרגיה ליחידת שטח ליחידת זמן, שהגל הזה סוחב בכיוון ההתקדמות שלו. אוקיי? אז עכשיו, כן? אז מה כתוב פה? פה כתוב האספק פה כתוב האספק שהכדור, שהחלקיק האבק שלי משדר. מה שכתוב פה זה האספק ליחידת שטח של מה? שהאור מעביר. אז האור מביא את האספק ליחידת שטח הזה, והחלקיק האבק משדר את האספק הזה. אז עכשיו תגידו לי סתם מבחינת ממדים. מה הממדים של כל הבהמה הזאת? שטח. כן? הדבר הזה נקרא סיגמה קרוס סקשן. כן? הקרוס סקשן של של חלקיק האבק הוא הביטוי הזה. כן? ומכיוון לפיזור הזה קוראים פיזור ריילי, אז הסיגמה הזה נקרא סיגמה ריילי.
כתבתי את זה נכון. כן, לא, עם EI, לא עם IE. כן, פעם התעסקתי בפיזור הרלי, אז ידעתי לכתוב את זה. זה היה מלפני הרבה שנים. אוקיי? אז פיזור, הקרוס-סקשן של החלקיק אבק הוא הדבר הזה. מה זה אומר? שזה בעצם השטח האפקטיבי שלו. כן? הדבר הזה הוא חייב להיות בממדים של שטח, כמו שאמרנו, כי זה הספק שווה להספק ליחידת שטח כפול הדבר הזה. הדבר הזה אומר בעצם, אם היה לי מראה מושלמת, כן? שמחזירה או מפזרת את כל האור שפוגע בה, זה היה שטח המראה. ברור? מה זה? אילו הייתה לי מראה מושלמת, זאת אומרת, היה לי פה איזשהו גמד קטן, לא יודע, שיושב בתוך איזה, כן? באיזה שטח, וכל האור שפוגע, זה היה מפזר אותו באיזושהי צורה, לא אכפת לי, כן? היה מוציא אותו מלהתקדם ישר, אוקיי? אז מה היה שטח המראה הזאת, האפקטיבית, שתפזר אותו כמות אור שמפזר חלקיק אבק? זה היה השטח שלו. כן? אם אתם, או שיטה אחרת להסתכל על זה, זה לחלק את הביטוי הזה, את הקרוס סקשן, בשטח האמיתי של החלקיק. מה השטח האמיתי של החלקיק? זה החתך שלו, כלומר פאי איי בריבוע. ואז אני מקבל, אם אני מחלק את זה בפאי איי בריבוע, אני מקבל אומגה ברביעית לחלק לסי ברביעית, 8/30. אם אני מחלק את זה בפאי A בריבוע, אז אני מקבל A ברביעית כפול האפסילון R פחות 1 חלקי אפסילון R ועוד 2. זה אומר כמה אחוז משטח החתך באמת מפזר. כן? שטח החתך האמיתי הוא פאי A בריבוע. מה שבר שטח החתך שבאמת מפזר. כן? זה הדבר הזה. אבל זה לא חשוב לי. מה שחשוב לי זה, מכל הביטוי הזה זה דבר אחד, וזה שבפיזור אלי מופיע לי פה אומגה ברביעית. מה זה אומר? או אם אני הופך את זה ללמדה, אז יהיה לי שתי פאי ברביעית חלקי למדה ברביעית. אוקיי? זאת אומרת, אני יכול לכתוב את זה בצורת, פה יהיה לי שתי פאי ברביעית, לא. אני רוצה, לא, אומגה חלקי C זה K, ו-K זה 2 פאי חלקי למדה, אוקיי? אז מה שיש לי פה זה זה K ברביעית, כלומר 2 פאי ברביעית חלקי למדה ברביעית, אוקיי? אז מה שחשוב זה שככל שהתדר של הגל הפוגע גדל, או ככל שאורך הגל שלו קטן, מה קורה לפיזור? גדל. מובן? שימו לב, כן? מבינים מה שקורה פה. כמה שהתדר יותר, אם יש לי חלקיק אבק ברדיוס A, ופוגע בו עכשיו גל E0, E במינוס I אומגה T, כמה שהאומגה יותר גדול, וזה אומר שה-K יותר, שהלמדה יותר קטן, אנחנו מקבלים פיזור יותר גדול מאותו חלקיק. כן? כל יתר הפרמטרים נשארים קבועים, אותו A, אותו אפסילון, אותו הכל, אותו פאי, כן? אנחנו נקבל פיזור יותר גדול מהחלקי ככל שהאורך הגל שלו, ככל שאורך הגל שפוגע בו יהיה יותר קצר. מה שאומר שאם אני מדבר על ספקטרום האור, כן? פה אדום, פה כחול, מי מתפזר יותר חזק? הכחול. הסגול עוד יותר, כן? התדרים הגבוהים, אורכי הגל הארוכים, הקצרים, הם מתפזרים יותר חזק כשהם פוגעים באותו אוסף של חלקיקי אבק. לכן, אם נחזור לציור שציירתי פה קודם, אם יש לי את השמש שיוצא ממנה אור, פוגע בהמון המון חלקיקי אבק, וחלקים מהאור מתפזרים, אז האור הסגול כחול יתפזר יותר חזק מאשר האדום. לכן, כשאני רואה אור שמתפזר, אני רואה אותו עם הטיה לכחול. לעומת זאת, מה קורה בשקיעה?
כן? בשקיעה, הרי בשקיעה, להבדיל מכל היום, כל היום אם תרימו את עיניכם, תסתכלו ישר בשמש, תקבלו קביעה ברשתית העין, נכון? אבל בשקיעה אתם יכולים להסתכל על השמש חופשי. למה? כי בשקיעה, האור מהשמש, כן? אם אני מסתכל על שקיעה, כן? אז אם, אוקיי, נעשה את זה ככה. זה כדור הארץ נאמר. סביב כדור הארץ יש שכבת אטמוספירה, שזאת השכבה שמכילה את כל האבק וה... בסדר? עכשיו, שימו לב, באמצע היום, נגיד, אתם נמצאים פה, מסתכלים לכאן, וכאן נמצאת השמש, אתם רואים את האור שבא מהשמש, פגע בחלקיק אבק וחזר אליכם, הוא נראה לכם כחול. בשקיעה, מה זה השקיעה? השקיעה זה כאשר השמש מגיעה לקו האופק שלכם, השמש נמצאת כאן, וכשהשמש נמצאת כאן, הקרניים שיצאות ממנה עוברות דרך שכבה מאוד ארוכה, מאוד, כן, אתם רואים? הן עוברות דרך הרבה יותר ארוכה בתוך האטמוספירה בשביל להגיע לעיניים שלכם, ולכן הן מתפזרות יותר, ולכן אתם יכולים להסתכל על השמש, כי האור שלה עבר כבר הנחתה בגלל כל האור שהתפזר. אבל את איזה אור אתם רואים? למה? כי הוא לא התפזר. בעוד שביום כשאתם מסתכלים על השמיים, אתם רואים את האור שכן מתפזר, ואז הוא נראה לכם כחול, בשקיעה אתם רואים את האור שהצליח להגיע מהשמש אליכם ולא התפזר פה הצידה, ולכן אתם רואים דווקא את מי שלא מתפזר, ומי שלא מתפזר נראה לנו כחול, אדום. ברור? זה הסיבה שהשמיים כחולים, וזה הסיבה שהשקיעה היא אדומה. אז למה בכל זאת היא לא סגולה? מה? או, למה? כי האפקט הוא לא מושלם. לא, אתה שואל למה השמיים לא סגולים. כן, האפקט הוא לא מושלם. אם היית, זאת אומרת, הרי כולם מתפזרים, אבל עם הטיה לכיוון הכחול, כן? זאת אומרת, מהאדום מתפזר, נגיד, 100, מהצהוב מתפזר 120, מהכחול מתפזר 150, ומהסגול מתפזר 170. גלאים לקרינה בעין שלך מקבלים את כל אורכי הגל האלה ועושים עליהם את השקלול, אז הם אומרים, זה מוטה מהאמצע, אבל לא עד הסוף, אז זה בערך כחול. כן? כן. למה אין שלב באמצע בין האדום לכחול שבו זה ירוק? מה? יש טענות שיש שקיעה ירוקה, אני אף פעם לא, כאילו... תראה, מה פירוש ירוק? אתה רוצה שגם ה... בשביל ירוק אתה צריך שגם הכחול וגם האדום יעברו הנחתה. אני לא רואה סיבה שזה יקרה. באמצע בין הכחול לאדום. מה? כן, למה ספקטרום רציף? לא רציף, אבל משהו שיהיה קצת יותר מכחול ו... כאילו משהו באמצע בין הכחול לאדום. לא הבנתי. או שאתה רואה הטיה לכיוון אחד, או שאתה רואה הטיה לכיוון השני. הוא רוצה איזשהו מנגנון שיסנן גם את אורכי הגל הקצרים וגם את אורכי הגל הארוכים וייתן העדפה לאיזה משהו באמצע. אני זוכר כשהייתי ילד, קראתי משהו על שקיעות ירוקות, שיש מקומות בעולם, וזה לא זכור לי ש... מה? זה משהו רגעי כזה. יכול, לא יודע. אני מימי לא ראיתי שקיעה ירוקה, אני מודה שאני גם משתעמם להתבונן בשקיעה גם כשהיא בצבעים אחרים. ולישון בזה. מה? ולישון בזה. זה דווקא לא משעמם. אוקיי? אז... כן. אז עכשיו, כדי שאתם תשתכנעו מהעניין הזה, אני רוצה לעשות לכם הדגמה קטנה. כן, לא, אני אעשה את זה עכשיו. אז אני מתנצל בפני הצופים בבית שאם הם לא יצליחו לראות את זה. רגע. פה זה פנס שמשדר, אני מקווה, אור לבן, פחות או יותר. ועכשיו... פה, מה שיש פה בתוך הקופסת קפה הזאת, זה מים מהברז שנמצא פה מאחורי הזה, שאני שפכתי לתוכם, מה? זהו, זה דלוח, לא בגלל שאל תאשימו את הברז של המחלקה, זה בגלל שאני שפכתי לתוכם ממש כמה טיפות של חלב. ועכשיו אתם, אני טוען שכאשר אני מצמיד את זה לפה, תסתכלו על האור שמתפזר ומגיע אליכם, האם אתם מסכימים שהוא כחול? מה? אוקיי? יש בו הטיה לכחול. כמובן, זה לא טוב כמו השמיים, כי זה צריך פשוט כלי עם יותר מים. אבל יש פה הטיה, דווקא אם אני מסתכל על מה שרואים שם, ממש רואים את זה כחול.
תקלו שם על המסך שמצלם אותי, אחלה כחול שבעולם. כן? זה מה שקורה כשאתם רואים את האור שמתפזר. אבל אם אני שם את זה פה, ועכשיו אתם רואים את האור שעובר ומגיע אליכם, עכשיו אתם רואים אותו בצבע צחבחב כזה, אפילו אדום, טוב, וזה בגלל... כן? אז אתם מסכימים איתי, אני לא בטוח שרואים את זה שם, אבל פה רואים את זה, וזה בגלל שאם אתם רואים, שוב, כשאתם רואים את מה שמתפזר, הוא נראה לכם כחול, כשאתם רואים את מה שעובר, הוא נראה לכם אדום. כן? וזה, מהסיבה הזאת, זה פשוט תכונה פשוטה של רייליס קאטרינג. הופ, הופ, הופ. יתר על כן, מיד יבוא המשך של ההדגמה, פחות מוצלח, אבל... כן? יתר על כן, וזה התוצאה של הדבר הזה. עכשיו עוד נקודה מעניינת. תסתכלו על... כן, זה בעצם מקור להרבה צבעים שאפשר לראות בטבע, זה נגיד קשת. מה זה קשת? שבירה. מה? שבירה של האור, אבל שבירה ש... היא בגלל שמקדם השבירה תלוי בתדר, מסיבות דומות מאוד למה שאתם רואים פה, אז אתם מקבלים אורכי גל שונים או צבעים שונים, נשברים בצורה קצת שונה, ואחרי כן יש עוד איזה אפקט שקשור יותר לקורס בגלים, אז אני לא אדבר עליו פה, שבגללו אנחנו רואים מקסימום בפליטה של האדום, בפליטה של הכחול, וזה בזוויות טיפה שונות, וזה בעצם הקשת שאנחנו רואים. כן? דרך אגב, כן. מה רציתי להגיד? מה? אתם למדתם על הקשת בקורס בגלים? לא. חבל, זה ממש נחמד. כן? מה זה? לא, מה שקורה זה שיש לך, יש לך טיפת מים, כן? אז נכנס אור, נאמר, בגובה כזה, האור נשבר בכניסה לטיפה לפי חוק סנל, בסדר? ומגיע, נאמר, לפה, ועכשיו... הוא יוצא עוד פעם, בחזרה עוד פעם נשבר, אז הוא יוצא בערך ככה. עכשיו, אבל, מזה לא, וכמובן, אם תביא אור בצבע אחר, נאמר אור שחור, כן? אז הוא יישבר טיפה אחרת וייצא בזווית טיפה אחרת. כן? אבל מזה לא רואים קשת. הוכחה? בשביל שתראה קשת, צריך שהשמש תהיה בגבך וטיפות המים יהיו שם. אי אפשר לראות קשת כשטיפת המים היא בינך ובין השמש. לא. בגלל שמה זה משנה? האור הכחול יוצא מפה והאור השחור יוצא מכאן, אז זה לא אור שחור, כן? אור אדום נאמר, בסדר? אבל כנגדם יש איזה גובה שבו האור הכחול ייכנס ויצא מפה, כן? ויש איזה גובה אחר שבו האור האדום נאמר ייכנס ויצא מפה. זאת אומרת, מה זה משנה, כן? לכל זווית יש גובה אחד שבו אתה רואה, בכל זווית שאתה מסתכל, כן? פה אתה רואה את הכחול שנכנס פה ואת האדום שנכנס פה. אבל אתה רואה אותם מעורבבים, אז עדיין אתה רואה לבן. אוקיי? למה כן רואים קשת? יש, אפשר, כן? יש עוד החזרה, אתה יכול לעבור עוד החזרה ולצאת עוד פעם ככה. אוקיי? ו... כאשר אתה מחשב את, אתה יכול לחשב את זווית היציאה, תטא 2 נקרא לזה, כפונקציה של גובה הכניסה H. כן? H זה יקרה גובה הכניסה מעל, מעל מישור, מעל, כן, אתה רואה, זה H, ולזה נאמר, לזה אני אקרא תטא 2. זווית היציאה בפיזור. ועכשיו, הסיבה לזה שרואים קשת, היא שקיימים H'ים ככה שהנגזרת של תטא 2 לפי H, באיזשהו H0 כלשהו,
שווה ל-0. מה זה אומר? בדיוק. הזווית הזאת אומרת ששינוי קטן בגובה הכניסה נותן שינוי 0 לסדר ראשון בזווית היציאה. ולכן אתה מקבל הרבה, בזווית הזאת אתה מקבל הרבה אור, יחסית. כן? אתה מקבל פיקוס של האור, בגלל שאתה מקבל את כל האור שפוגע בין איזה H1 ו-H2 סביב ה-H0 הזה, כולו יוצא באותו H. בגלל שהנגזרת הראשונה מתאפסת, רק הנגזרת השנייה גורמת לשינוי. עושים את החשבון, זה פשוט לעשות את חוק סנל פעמיים. אין דבר כזה פה, לכן אין קשת. יש דבר כזה פה, והדבר הזה, כן, ה-H0 הזה, תלוי בין במקדם השבירה. לכן, יש אורכי גל מסוימים, כן, בשביל כחול מקבלים אחד, בשביל אדום מקבלים אחר, וזה הסיבה שאנחנו רואים קשת. לכן אנחנו רואים קשת רק כשאנחנו מסתכלים, כן, כשטיפות המים נמצאות, כשאנחנו מסתכלים מפה, זאת אומרת, כשהשמש בגבינו והטיפות מים נמצאות לפנינו. אוקיי? כן. למה הקשת כאורה? מה? למה הקשת כאורה? כי זה הזווית הזאת. נגיד שהזווית הזאת היא 40 מעלות, כן? אז עכשיו אתה מסתכל, אתה רואה את כל אלה שב-40 מעלות מגיעים לעין שלך, זה דבר כזה. אוקיי? אם תסתכל ממטוס על עננים למטה, אתה יכול לראות קשתות עגולות. כן? כי אתה רואה את כל הזווית של 40 מעלות. אוקיי. אז זה הסיבה, כן, בהרבה מקרים צבעים בעולם באים משבירה או פיזור. בעצם גם זה, אני מדבר על שבירה, אבל זה בעצם פיזור לא אחיד של האור שהוא פר צבע. כן, אני יכול לדרוש לכם עכשיו במעשה מרכבה קצת, אבל אני חושב שזה לא יעניין אתכם. טוב. מה? לא הגיעו לשם, אני בטוח. כשחזקאל רצה להגיד שהוא רואה אור צבעוני, כן, אז היו לו שני משלים שהוא נזקק להם, כן? אחד זה כמראה הקשת אשר יהיה בענן ביום הגשם. כן? כי לא היה, תחשבו על בן אדם שהיום אתה יכול להוציא אור צבעוני מהסמארטפון שלך, אבל לא היה לאנשים מקורות, אנשים לא הכירו מקורות של אור צבעוני. אז זו דוגמה אחת שהוא נתן. והדוגמה השנייה שהוא נתן, הוא כתב כמראה הבזק, ועל זה אומרת הגמרא שזה כאור היוצא מבין החרסים. מסבירה שהיא, שזה כבשן שצורפים בו זהב, זאת אומרת צריך להביא אותו לטמפרטורות מאוד גבוהות, ואז לשונות האש שקופצות מבין החרסים מהירות בגוונים שונים. למה? את זה אני לימדתי אתכם. קרינת גוף שחור תלויה בטמפרטורה, כן? ובטמפרטורה שאם עושים, מגיעים לאלפי מעלות בשביל להמיס את הזהב, אז האש, לשונות האש, הן נראות בצבעים שונים, כי כן, כמה שהאש יותר רחוקה מהדבר שבוער, אז הטמפרטורה שלה יותר נמוכה, ולכן מקבלים שם צבעים שונים ומשונים. אבל זה ממש לא היה פשוט בשביל אנשים לפני הרבה שנים לחשוב על... לא, לחשוב על... דווקא זה כן, אתה רואה. לחשוב על אוספי צבעים. זה, טוב. אוקיי. אז זה פיזור אלי, וזה... ודבר אחרון שאני רוצה להגיד על פיזור אלי, הוא, מה לגבי כיתוב? שימו לב. כן? בואו נתמקד. זה חלקיק אבק, זה כדור הארץ, כן? באור מהשמש, עשו אותו כחול, פוגע בחלקיק אבק ומוחזר אליי. כן? האור מהשם, האם אני ציירתי פה ציור הגיוני? תשובה, תלוי. האור מהשמש שנוסע ככה, יכול להיות מקוטב בשני צורות. או ככה, או ככה. נכון? כן? אם אור נוסע לכאן, הוא יכול להיות מקוטב ככה ומקוטב ככה. בסדר? עכשיו, האור שמקוטב ככה, פוגע בחלקיק האבק, הוא גורם לכיתוב להתנדנד בצורה כזאת.
לעומת זאת, האור שמקוטב ככה, פוגע בחלקיק האבק, הוא יגרום לכיתוב להתנדן בצורה כזאת. אבל אם הכיתוב מתנדן בצורה כזאת, האם הוא ישדר אליי? לא. לא. למה? כי האנטנה לא משדרת לכיוון השפיץ שלה. הוא משדר בעצמה נמוכה. מה? נמוכה. לכן, ברגע, כשאני רואה אור מקוטב, כשאני רואה אור שמפוזר, אני גם רואה אותו מקוטב. יש עדיפות הרבה יותר גדולה לכיתוב הזה מאשר לכיתוב הזה. כן? לכן, אם תיקחו מכתבים, תסתכלו על השמיים ותסובבו את המכתב, תראו שאתם רואים שינויים רציניים בעוצמת האור. אני אנסה להדגים את זה, אני לא בטוח שזה יצליח. אני זקוק למתנדב. מה? יש משקפי שמש עובדים. כן, כן. המשקפי שמש של... שכביכול התחילו בתור משקפי שמש לטייסים, ואז כולם התחילו לקנות אותם בשביל להיראות כמו טייסים. הם מכילים מכתב, שהמטרה שלו, כן, אם הטייס... שנייה, בואו קודם נעשה את ההדגמה. כן, עכשיו אתם אמורים לראות אור מוחזר, כן? את אור מפוזר, את האור שנכנס לפה ומתפזר. ואם עכשיו, טוב, מישהו מוכן לעזור לי? ואם עכשיו את סובבי את המכתב, אמורים להיות שינויים בעוצמת האור. אין. האמת שאני פה יש קצת. יש. כן, זה לא שינויים רציניים, כי אתם רואים רק שינויים. אני מדבר, תסתכלו, רואים כאילו אור נכנס פנימה? אתם רואים את הקרן אור נכנסת פנימה? תסתכלו רק על החלק הזה, ואני מאמין שכן תראו שינויים בעוצמה. אוקיי? בסדר? אוקיי, יפה. אז שוב, טוב, מה ששכחתי לנסות להראות, זה שאם עושים את זה ככה, לא רואים שינויים בעוצמה. כן? כי האור שנכנס, כשאני רואה את האור שלא מתפזר, אני רואה כיתוב אחיד. האור שלא מתפזר לא עובר כיתוב, האור שמתפזר כן עובר כיתוב. אז... זה מאוד נקודתי, זה לא חסר משמעות בגלל שהזווית כאילו נפתחת. לא, לא משנה. תחשבי פה על הרבה חלקיקי אבק, כן? עדיין זה נכון שבאופן כללי, האור המקוטב הזה שמקוטב ככה ייראה הרבה פחות טוב מהאור שמקוטב ככה, כן? עכשיו, פעם נתתי פה הרצאה במחלקה על, זה היה באיזה טקס חלוקת תארים, על השפעת קרני הירח על גידול החסה בשטחים. אוקיי? עכשיו, איך זה עבד? אז הסיפור הלך ככה. יום אחד נכנסתי, לא משנה, הסתובבתי באיזה מקום, ונתקלתי בשני אנשים הבוהים בעזרת טלסקופ באופק. זה היה פחות או יותר בזמן השקיעה. כן? מה ה... אז מה הם ניסו לעשות האנשים האלה? מתברר שהם ניסו לשחזר את קידוש החודש. כן? אם למדתם על זה פה בקורסים הכלליים או לא, הנה אני עושה לכם קורס, כן, על הדרך, קראש קורס בזה. היום יש דבר שקוראים לו לוח עברי. אתה פותח את הלוח ואומרים לך שה-21 בינואר זה כף דלת בשבט או לא יודע מה, כן, והכל טוב ויפה. אבל... כל זה המצאה שהתחילה איפשהו במהלך האלף הראשון לספירה, ולפני כן הלוח העברי היה, לא היה לוח, כן? אז איך היו מחליטים שהתחיל חודש חדש? כשהיו רואים את הירח החדש, כן? היו קובעים את זה לפי הראייה. היו באים עדים לבית דין ואומרים, ראינו את הירח החדש, ראינו את המולד, ואז הבית דין היה אומר, יפה, עכשיו אנחנו מודיעים שחודש סיוון התחיל. דרך אגב, אפשר, אתם יכולים לראות את זה לפני שבוע, התחיל הרמדאן, והרמדאן, אם שמתי לב, לא התחיל באלף סיוון, אלא הוא התחיל כשבחכמי הדת באלעזר החליטו שהם ראו את הירח החדש. כן? זאת אומרת, הצ'אלנג' פה זה לראות את הירח... זאת אומרת, כמה שיותר מהר לאחר שהוא נפרד מהשמש. עכשיו, למה יש יום אחד, למה יש יום לילה אחד בחודש שבו לא רואים את הירח? כי הוא נמצא... כי
כי הוא נמצא בדיוק בינינו ובין השמש. זאת אומרת, אם אנחנו פה, השמש פה, כן? והירח פה, אז הצד המואר של הירח זה בעצם הצד שפונה לכיוון השמש, אנחנו לא רואים כלום. אוקיי? ואז מה קורה? מחכים קצת זמן, ואז מקבלים איזה מצב שבו אנחנו פה, הירח נאמר פה, בזווית עדיין קטנה יחסית מהשמש, והשמש פה, בסדר? ואז הצד הזה של הירח, כן, הבננה הזאת מקבלת אור מהשמש שחוזר אליהם. אוקיי? עשיתי את האור מהשמש שילך בלחסון, אבל אתם מבינים את הרעיון. כן? ואז אנחנו מתחילים לראות את הבננה הקטנה הזאת. עכשיו, אי אפשר לראות את זה באמצע היום. למה? כי אז השמש חזקה מדי, וכמו שאנחנו לא רואים את הכוכבים, אנחנו גם לא נראה את הבננה הזאת. מתי אנחנו נראה את זה? מיד אחרי השקיעה. זאת אומרת, מיד אחרי השקיעה, כשהשמש נמצאת מתחת לאופק, והירח עדיין נמצא מעל האופק, טוב, עשיתי את האופק פה, כן? אז, כן, זה כדור הארץ, אנחנו פה, השמש נמצאת מתחת לאופק, הירח נמצא מעל האופק, ואנחנו רואים את האור שמגיע מהשמש. עדיין יש בעיה קשה של קונטרסט. למה? כי חוץ מהאור שמגיע מהשמש, פוגע בירח וחוזר אלינו, יש גם אור שמגיע מהשמש, פוגע פה בעוד מיליון חלקיקי אבק באטמוספירה וחוזר אלינו. בסדר? וצריך לבודד את הירח מתוך האור, אור דמדומים הזה, שיש מיד אחרי שהשמש הוקעת. אגב, מיד אחרי שהשמש הוקעת, האור מפסיק להיות אדום ומתחיל להיות כחול. למה? כי שוב אנחנו רואים רק את מה שמתפזר. אוקיי? אפילו כחול עמוק, ואז הכחול נהיה עמוק, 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 ובסוף הוא נהיה, זה נהיה שחור, כן. אז זה הייתה, זה הבעיה. עכשיו, איך לעשות את זה? אז האנשים שראיתי אותם, מה שהם עשו זה, הם ניסו לשפר את הקונטרסט, כן, היה, זה, אוקיי. זה התחיל באיזה מישהו שהחליט שצריך לחדש את מורשת אבותינו הקדמונים ולעשות קידוש החודש על פי הראייה. כמובן שאף אחד לא התייחס אליו, אין לזה שום סיכוי, עשה איזה מין גלים במים וזה נעלם. אבל לא משנה, אנשים שראיתי אותם ניסו לשפר טכנית את הקונטרסט במקרה הזה, ומה שהם עשו, הם השתמשו במקטב. כן? מתוך הנחה שהמקטב יפלטר להם החוצה, כן? אם הם מסובבו את המקטב ככה שהוא יפלטר החוצה את האור המפוזר, אז הם יראו יותר טוב את הירח. זה אכן עבד. אבל הם סיפרו לי על זה, אמרתי להם, רגע, למה אתם עושים את זה ככה? תשתמשו בפילטר צבע. כן? כי בדיוק מאותה סיבה שהאור מתכתב, לא בדיוק מאותה סיבה, אבל אני יודע שהאור גם מוטה לכחול. אז תשתמשו בפילטר אדום, ואז תראו את הירח טוב, כן? כי מהירח מגיע אור לבן. זה היה חלק א' של הסיפור. מפה לשם התחלתי לשאול את עצמי, האם האור שמגיע מהירח הוא באמת מקוטב? כן? כי אולי בכל אופן הוא מקוטב, בגלל שגם על הירח יש קצת אבק, כן? אולי האור שאנחנו רואים אותו הוא לא מה שפוגע בפני הירח וחוזר אליו, מה שמוחזר משכבת האבק העליונה מעל פני הירח, אין לי מושג. התחלתי לחפש באינטרנט, זה היה לפני הרבה שנים, לא מצאתי אינפורמציה. אגב, לא חיפשתי מאז, אתם מוזמנים, כן? לא מצאתי שום אינפורמציה על הכיתוב של אור הירח. מה שכן מצאתי היה שמתברר שיש אמונה תפלה של חקלאים בעולם, לא, לא, לא של יהודים דווקא, אולי דווקא, לא, כן? שצריך לשתול צמחים בלילות של ירח מלא. זה עוזר לפריון, כן? זה עוזר לגידול של הצמחים. יש מין כזה מתברר. מה זה? להסתפר בראש חודש. זה האינברס של הדבר הזה, טוב? לקצוץ השערות בראש חודש. טוב. אז, וזה היה מצחיק, הבן אדם שעשה את הכתבה הזאת, איזה עיתונאי, אז הוא, כדי לראות מדעי, הוא הלך לנאסה. והוא ראיין שם איזה מומחה לירח, ושאל אותו אם זה נראה לו הגיוני ששוטלים תפוחי אדמה רק בלילות של ירח מלא, הוא אמר לו, מה פתאום, זה קשקוש, ומה אתה מקשקש במוח, ושלום על ישראל. ואחר כך הוא יצא החוצה ושאל את הגנן של נאסה, מתי אתה שוטל דברים חדשים? אמר לו, מה זה רק בלילות של ירח מלא? א', ב'. טוב. אז, ואז יצא מאמר בנייצ'ר, שהראה שישנם חיפושיות זבל
שמנווטות את דרכם בחיים, כן, לרמת זבל שלהם וחזרה, לפי הכיתוב של אור הירח. אוקיי? וכשאתה קורא את זה, אתה אומר, רגע, רגע. אז באופן עקרוני, ייתכן מכניזם שמרשה, שמעודד, כן, שתילה בלילות של ירח מלא, כי נגיד שאם אני זקוק לזה שהחיפוש יהיו את זה ולהיו כן פעילות או לא פעילות, ברור שהפעילות שלהם השתנה בהרבה לפי השאלה אם אור הירח מקוטב או לא, כלומר, אם אנחנו בהתחלת החודש או באמצע החודש. אז זה היה השפעת קרני הירח על גידול החסה בשטחים. ומה נקבל זיהום אוויר? מה? זיהום אוויר. ככל שיש יותר זיהום אוויר, ככה השקיעות יותר יפות, זה ידוע. מה? זה בטוח, אבל... כן. לא, זה ידוע, אבל כאילו נגיד... מה? קרינת הירח, למה כאילו... מה זה? איך זה משתנה עם קרינת הירח וכמות הזיהום כאילו? זה נהיה... יותר משמעותי. קרינת הירח משתנה עם כמות זיהום האוויר? נו, אז זיהום אוויר הוא פה, הוא לא על הירח. נכון, אבל הפיזור קורה... הפיזור. לא, אני מדבר עכשיו על הכיתוב שנובע מזה שאור השמש פוגע בירח ומוחזר אלינו. לא מהאטמוספירה של כדור הארץ. אבל זה נכון, היה פעם לפני 1880 ומשהו, 89, משהו כזה, אל תתפסי אותו על המספר, התפוצץ הר קרקטואה נדמה לי קוראים לו. התפוצץ הר במצרי סונדה בין יבה לסומטרה, יש שם הר געש, גדל, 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 ויום אחד ההר התפוצץ. זאת אומרת, ההר ליטרלי נעלם, ונהיה ים. מאז צמח שם כפר חדש, לא משנה. כן? אז ההר פשוט נעלם, זה היה קטסטרופה, זה גרם לצונמי ענק ולעשרות אלפי הרוגים ו... וזה עשה גלים שהקיפו את כדור הארץ ככה, ככה חזרו איזה 8 פעמים ועוד כל מיני דברים. ואחרי כן במשך איזה שנה היו שקיעות נהדרות בכל העולם. כי הדבר הזה העיף לאטמוספירה טונות של טינופת ו... אבק, ועד שהאבק הזה שקע, אז... מה? זה היה פוגדות וחשובות. זה אני לא יודע. דרך אגב, זה סתם ככה, לכל מי שדואג מהתחממות גלובלית, זה הפתרון, כן? לגרום, להגדיל את כמות האבק באטמוספירה, ואז כדור הארץ יותר מהקרינה שפוגעת בכדור הארץ מוחזרת, ואז כדור הארץ מתקרר, כן? זה מבורך להתחממות גלובלית. מה זה? מה זה? כן, לא, השיטה היותר טובה זה, אם באמת רוצים, אם באמת מישהו מודאג, אז השיטה האלמנטרית לפתור את הבעיה הזאת, זה לפוצץ מתחת למים פצצות מימן, כן? והדבר הזה יעשה, יעלה עדים בכמויות עצומות. א', זה יגדיל את כמות הגשם, וב', זה יוריד, וזה גם, לא, זה לא מספיק חזק בשביל להשפיע, זה לא יהיה אפקט מספיק חזק בשביל להשפיע על מפלס פני הים, אבל בלי ספק זה יכול לפתור את ההתחממות הגלובלית, משום מה אנשים לא מציעים את זה ותוהה למה, מה מטריד אותם בדיוק. פתרון טריוויאלי. טוב. אוקיי, אז זה היה פיזור אלי. ואוקיי, כיתוב בגלל פיזור. הדבר האחרון שאני רוצה לדבר עליו לפני שאנחנו יוצאים להפסקה, ואני כל פעם שוכח, זה ב-10:30 או ב-10:15? וחצי. אוקיי, אז יש לי זמן. טוב. אז הדבר האחרון שאני רוצה לדבר עליו... חבל שמחקתי את זה. התכוונתי לא למחוק את זה, לא משנה. זה פיזור תומפסון. תומפסון סקאטרינג. ומה שקורה, בפיזור תומפסון, זה, אני מדבר עכשיו על חלקיק טעון, לדוגמה, אלקטרון, דוגמה נפוצה לחלקיק טעון, לא, זה בלי פי, זה תומפסון, שפוגע בו, כן, יש לי איזה חלקיק שיש לו מטען Q, נאמר שלילי או חיובי, לא אכפת. ואותו דבר פוגע בו גל אלקטרומגנטי. וכמובן, מה עושה החלקיק? עולה יורד. אם החלקיק עולה ויורד, אז שוב נוצר, כן, דיפול משתנה בזמן, והדבר הזה משדר. איך אני עושה את זה? איך אני רואה את זה? אני מסתכל על, בואו נקרא לכיוון הזה ציר X, לצורך העניין, זה לא משנה.
אז אני יודע ש-X, M, מסת החלקיק, X דידות, התאוצה, שווה לכוח שפועל עליו. מה הכוח שפועל עליו? Q, E, כפול, נאמר, קוסינוס אומגה T, או E בגובה I אומגה T, לא משנה. נעשה את זה עם ה-E במינוס I אומגה T. אוקיי? אז אני מקבל ש-X דידות זה QE חלקי M, E במינוס I אומגה T, וזה אומר לי, אז עכשיו איך אני מוצא את X כפונקציה של T? שתי אינטגרציות, כן? לא צריך פה שום דבר. שתי אינטגרציות פשוט יוציאו לי מינוס I אומגה פעמיים, זאת אומרת שאני אקבל ש-X יהיה שווה ל-QE חלקי M אומגה בריבוע, E במינוס I אומגה T, עד כדי פאזות מינוס, נבנה לי שאפילו זה אין, אולי מינוס, אבל לא משנה. המינוס לא משנה, כי שוב, זה רק השאלה מה הפאזה. המינוס הזה זה הפאזה בין הגל, כן? מה שהמינוס הזה אומר, כשהשדה יהיה למעלה, החלקיק יהיה למטה, ולהפך, כמו שאתם... אוקיי. אז, כן, זה ה... אז עכשיו, אז בעצם החלקיק הזה משחק שוב דיפול מתנדנד, ובוא, מה יהיה מומנט הדיפול? X זה בעצם הגודל של הדיפול, כן? וכל פעם או שהמטען Q למעלה, או שהמטען Q למטה. זאת אומרת, מומנט הדיפול P הוא בגדול Q כפול ה-X הזה, כפול X מקסימום. אבל שוב, מה עם הדרך באמצע? מה? מה עם הדרך באמצע? זה זרם. אתה יכול גם לחשב את זה מהזרם, זה אותו דבר. והדבר הזה נותן לי Q בריבוע E לחלק ל-M אומגה בריבוע. כן? זה מומנט הדיפול. זה מה שאני צריך להכניס לפה, כן? בשביל לקבל את האספק שהוא משדר לי. ומה אני אקבל? בפיזור תומפסון. זה לא משנה שיש לך זה מטען שלילי, אבל זה או, חיובי, לא משנה, כן? אני מתייחס לשאלה מה עודף המטען למעלה, למטה או להפך. ושוב, יכול להיות שמתחבא פה איזה פקטור 2, אנחנו לא נתקמצן עד כדי כך. אז מה שאני מקבל זה את האפס לחלק ל-12 פאי כפול אומגה ברביעית לחלק ל-C בריבוע, ועכשיו אני צריך את הדבר הזה בריבוע. כלומר, אני מקבל Q ברביעית כפול E בריבוע לחלק ל-M בריבוע כפול אומגה ברביעית. ועכשיו הדבר החשוב ביותר לראות פה זה שלהבדיל מפיזור רעילי, האומגה מצטמצם. זאת אומרת, פיזור תומפסון, כן, בהנחות שעשינו, לא תלוי באומגה. ולכן, אילו בשמיים היו במקום חלקיקי אבק, היו בהם אלקטרונים, ואני הייתי רואה את ה... כן, יש האמת, מהפלזמה, הדבר שעושה את ה... דיברנו על זה, כן? מהיונוספירה, כן? ביונוספירה יש אלקטרונים, מטענים חופשיים. המטענים החופשיים אומנם מחזירים קרינה אלקטרומגנטית בתדרים מסוימים שניתחנו אותם, אבל הם לא מפזרים אור בצורה שתלויה בצורה. אם היו רק דברים כאלה, היינו רואים שמיים לבנים. אוקיי? והדבר השני שאני רוצה להגיד, זה שהדבר הזה שווה ל... עוד פעם, אני רוצה לכתוב את זה בתור E0 בריבוע לחלק לשני את ה-0, כן? וזה אומר שאני... ומה? אוקיי, זה כפול מה? כפול Q ברביעית. עכשיו יהיה לי פה... אני צריך לכפול את זה בשני את ה-0, אז יהיה לי שני את ה-0 בריבוע לחלק ל-12 פאי C בריבוע, M בריבוע. משהו פה לא מוצא חן בעיניי. כן. עכשיו, את ה-0 בריבוע זה 1 חלקי... אוקיי. את ה-0, מה שמחקתי, זה 1 חלקי C אפסילון, כלומר שורש מי הוא חלקי אפסילון. אני רוצה להשתמש ב-1 חלקי C אפסילון, אז אני יכול לכתוב את זה בתור... את ה-0 אני כותב, אני מוריד את זה. ה-C נהיה C ברביעית, ויש לי פה עוד אפסילון בריבוע. כן? 12 פאי, אם אני העתקתי נכון. 12, אף אחד לא יודע. מה? 6. כן.
עכשיו שוב, הדבר הזה זה הספק ליחידת שטח שפוגע באלקטרון, אז לכן הדבר הזה אינו אלא השטח האפקטיבי של האלקטרון, והפעם קוראים לזה סיגמה תומפסון. צמצמתי, היה פה 12, נהיה 6. כן, איפה 2 הראשון תצמצם? מה? הגיע מזה שהוא רוצה לחלק את ה-0, אז חילקתי ב-2 את ה-0, אז הכפלתי ב-2 את ה-0. אוקיי, תראו את זה יותר ברור. אז זה ה... איך קוראים? מה רציתי להגיד? כן, זה שטח החתך האפקטיבי של של החלקיק. כן, נגיד אם אני מציב פה את מטען האלקטרון, שימו לב שזה משעשע, כי יש לכם פה בעצם, אפשר לכתוב את זה, את הסיגמה אפשר לכתוב בצורת Q חלקי Q בריבוע חלקי 4 פאי אפסילון 0 לחלק ל-M, C בריבוע, כל זה בריבוע. כן? יש שם שש, שלוש. מה? אני צריך, אוקיי, צריך לכתוב פה בחוץ איזה משהו. מה שיהיה לי פה זה, אם אני כותב את זה בריבוע, כן? אז יש לי... Q חלקי 4 פאי אפסילון 0, אז יש לי 16 פאי בריבוע במקום 6 פאי, אז אני צריך לכתוב פה פאי ולכפול את זה באיזה משהו כמו 8 שלישים או משהו כזה, צודק? כן, וואי, מדהים, 8/3. כן, וזה משעשע שכן נמצא פה ה-MC בריבוע. הדבר הזה זה בעצם, כן, שטח החתך של האלקטרון, כמובן, זה תלוי, שטח החתך, הקרוס סקשן של אלקטרון לקרינה אלקטרומגנטית, זה יוצא משהו בסביבות... 10 במינוס 20 ומשהו מטר מרובע, כתוב לי פה. עשר במינוס 28 מטר מרובע, משהו כזה. זה כאילו שטח החתך של האלקטרון, אם הייתם רוצים לחשוב עליו בתור משהו, בתור ג'ולה קטנה, זה הרדיוס שלה, השטח שלה. טוב. אז זה ההבדל, וכמו שאמרנו בפיזור תומפסון, הנקודה החשובה זה שהוא לא תלוי בתדר, לא תלוי באורך הגל. למען השלמות, אנחנו נדבר עכשיו על מעבר גלים מתווך לתווך, כאשר אני רק רוצה שתזכרו את שתי הזהויות האלה. הזהות אחת זה ההגדרה של אתה, העקבה של החומר או של הריק, אם נתונים פה אפס, והזהות השנייה זה ש-H, ואני מדבר פה על, ערך מוחלט. אני לא רוצה לשים, אני אשים פה, כן? הגודל של H בגל מישורי זה הגודל של E לחלק לאתה. הכיוון שלו אפשר לעשות K-קרוס, אבל יותר פשוט להסתכל על הכיוונים בהיגיון. לדעת שלפי חוק יד ימין, E-קרוס-H צריך לתת לנו, כן? P. זה E-קרוס-H. זה חייב לתת לנו את חלקי 2, זה צריך לתת לנו את כיוון, את כיוון ההתקדמות של האנרגיה, כלומר זה חייב להיות בכיוון K. Okay? טוב, עכשיו אני רוצה לדון במעבר של קרינה אלקטרומגנטית מתווך לתווך. נתחיל מהמקרה הכי פשוט, וזה המעבר של קרינה אלקטרומגנטית מתווך שבו אפסילון הוא אפסילון 1, לתווך שבו אפסילון הוא אפסילון 2. עכשיו, לאורך כל מה שנעשה, יהיה רק עבור שינויים באפסילון, שזה כמובן המקרה הרגיל, מעבר מאוויר לזכוכית, מאוויר למים, מזכוכית למים, מה שאתם לא תרצו,
לא נדבר על מקרים שבהם מיו שונה מתווך לתווך, כי יש מעט מאוד מקרים פרקטיים שבהם מדברים על טווחים שיש להם תכונות מגנטיות ומיועים שונים, אבל כמובן את כל מה שאנחנו עושים אפשר ליישם בלי שום בעיה אם אנחנו משנים את מיוע, אבל אנחנו נחשוב על מקרים שבהם אפסילון שונה ולכן גם מהירות האור שונה ומיוע זה אותו דבר. רק עוד דבר שאני רוצה לתזכר זה שמהירות האור C בעצם מוגדרת להיות 1 חלקי שורש של מיוע כפול אפסילון, לכן אם יש לי תווך שיש בו איזה אפסילון, אם אפסילון שווה לאפסילון R כפול אפסילון 0 ומיו אני מניח שהוא אותו מיו מיו 0 בכל מקום, אז מה שאני מקבל זה 1 חלקי שורש, או נקרא לזה V, זה לא C, זה מהירות האור, כן? V, 1 חלקי שורש של מיו 0 כפול אפסילון 0 כפול אפסילון R, כלומר אחד, וזה 1 חלקי שורש מיו 0 אפסילון 0 זה C, זה מהירות האור בריק, לחלק לשורש של אפסילון R, כך ששורש אפסילון R הוא בעצם המקדם הדיאלקטרי. לא המקדם. אפסילון R זה המקדם הדיאלקטרי, שורש אפסילון R זה... מה? כן, מקדם השביריים. בדיוק. כאשר אני אומר שמהירות האור בתוך תווך היא תמיד שווה ל-C חלקיהם. אוקיי. So far so good, ועכשיו נחשוב על המקרה הפשוט ביותר. בגל אור נוסע ככה, פוגע במעבר בין שני טווחים. את הגל הפוגע אני כותב בצורה E שווה E0, E במינוס I, K, X פחות I אומיגה T, לכן K זה כיוון התקדמות הגל, סליחה, E בפלוס, I, K, X, E במינוס I אומיגה T, גל מתקדם ימינה בכיוון X, והאמפליטודה שלו היא E0. מה קורה כשהגל פוגע בתווך? כרגיל, עשיתם את זה כבר 100 פעם, נכון? מה? יהיה חלק מוחזר וחלק מועבר, זאת אומרת, יהיה לי פה גל מוחזר שהוא יהיה E שווה E ו-R, כן? E בגובה מינוס IKX מינוס I אומגה T, זה הגל המוחזר, והגל המועבר יהיה E שווה ל-E0ET, סליחה, ET, E במינוס I, K, tag X פחות I אומגה T. למה K tag ולא K? כי כזכור, התדר הוא דבר חיצוני שנקבע לפי המחולל של הגל, האנטנה, כן, או הבן אדם שמנדנד את האלקטרונים, ולכן התדר חייב להיות אותו תדר, אבל מכיוון ש-K שווה לאומגה חלקי מהירות האור, כלומר לאומגה חלקי C, מהירות האור בריק, כפול N, אז פה יהיה לי K1, כן, אז כאן אני יכול לכתוב K1, ש-K1 זה אומגה N1 חלקי C, כאשר N1 זה שורש של אפסילון 1, ו-K2 יהיה אומגה N2 חלקי C, כש-N2 זה שורש של אפסילון 2. So far so good. עכשיו, השדה הפוגע, כן, אם יש לי גל שנוסע בכיוון הזה, הוא יכול להיות כמובן מקוטב או ככה, או ככה, או כיתוב מעגלי, או כל קומבינציה ליניארית, אבל במקרה שלנו זה לא משנה. בואו נחליט למען הסדר הטוב שהגל החשמלי מקוטב בצורה הזאת. הגל הפוגע מקוטב בצורה הזאת. זה כיוון השדה החשמלי E. כתבתי את הגודל שלו, זה הכיוון. כן? אז אם זה הכיוון של E, מה צריך להיות הכיוון של H בשביל ש-E cross H ייתן לי גל שנוסע לשם? יוצא מהלוח, כן? אז פה E הוא בכיוון הזה, H יוצא מהלוח, וגם פה E, אני לקחתי אותו בכיוון הזה, אז H צריך להיות יוצא מהלוח, כן? ו-H. ומה לגבי הגל החוזר? כן? פה כמובן ש-H עם E הוא, מה אני רוצה להגיד? אני רוצה להגיד שאם H יוצא מהלוח, מה הכיוון ההפוך?
אני לוקח את H בכיוון הזה ו-E באותו כיוון. למה בעצם אתה הולך לעניין ש-E חוזר באותו כיוון, אבל H מתאפק? שוב, מה זה באותו כיוון? הרי זה גל מתנדל. ה-E הזה, ה-E הוא, כשאני מצייר אותו ככה, זה תמונה אינסטנטניוס של הדבר הזה. זה לא משנה, אתה יכול לחשוב על זה הפוך. כן, אז לכתוב את זה ולכתוב שדה יוצא ואי כלפי מטה זה אותו דבר, כי זה יקרה אחרי שנייה אחת, כי מדובר פה בגל מתנדנד, כן? זה רק אומר, כאשר אי הוא לכאן, אז אי הוא לכאן. זה ועכשיו, מה האתגר פה? האתגר פה פשוט למצוא את ER ואת ET, את השדה העובר ואת השדה המוחזר, כפונקציה של E0. ואיך אני עושה את זה? אני עושה את זה בעזרת דרישות הרציפות. אז מה עם דרישות הרציפות? במקרה הזה אני משתמש פשוט, במקרה הזה גם E וגם H, שניהם טנגנטיאליים לשפה. אז אני, מכיוון שיש לי רציפות של E הטנגנטיאלי ורציפות של H הטנגנטיאלי, כן? זוכרים, יש רציפות B ו-D הנורמליים, E ו-H הטנגנטיאליים, בתנאי שאין זרם על השפה, ופה אין זרם, כי השפה היא לא מוליכה, אוקיי? אז אני יכול להשתמש ברציפות. אז תנאי הרציפות על E, רציפות E הטנגנטיאלי, אומרת לי פשוט שאם אני אציב פה 0 ב-X, כן, אני אניח שהדבר הזה הוא X שווה 0, אני חייב לקבל אותו דבר, כלומר אני חייב לקבל ש-E 0 ועוד ER שווה ל-ET. זה רציפות E המקביל. Okay? מה לגבי H? אני רוצה הפעם רציפות של אותו דבר, רציפות H הטנגנטיאלי, אבל בעצם אני יכול לתרגם את זה ל-E, כי מה זה H? A זה E חלקי אתה בערך מוחלט בגודל, ורק צריך לחשוב על הכיוון. עכשיו, הכיוון, אתם רואים, הכיוון זה הפוך מזה וזה, כלומר אני מקבל ש-E0 לחלק לאתה 1 פחות ER לחלק לאתה 1 שווה ל-ET לחלק לאתה 2. כן, זה רציפות של H מקביל. ועכשיו אני יכול, אוקיי? אז אם אני מחליף את זה, כן, אני יכול לכפול את כל הזה, זה אומר לי ש-E0 פחות ER שווה ל-ET כפול את ה-1 חלקי את ה-2. אבל את ה-1 חלקי את ה-2, אם אני כותב את זה בצורה הזאת, כן, המיו נשאר אותו מיו, אז את ה-1 חלקי את ה-2 זה שורש של אפסילון 2 חלקי אפסילון 1. אתם רואים? לכן, מה שיש לי פה זה N2 חלקי N1. כן? כן. כפלתי את כל זה בעת ה-1. כן? אז נשארתי פה עם את ה-1 חלקי את ה-2. עכשיו, את ה-1 זה מיו חלקי אפסילון 1, לחלק לעת ה-2 זה שורש של מיו חלקי אפסילון 2. אז נשארתי עם שורש של אפסילון 2 חלקי אפסילון 1. כן, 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 אמרתי קודם, המיו אותו מיו, שורש של אפסילון 2 חלקי אפסילון 1, זה אומר שזה N2 חלקי N1. כי הגדרנו את זה, כן? שורש אפסילון זה. אוקיי. אז יש לי פה שתי משוואות, משוואה אחת ומשוואה שתיים, ואני רוצה לחלט את ER ואת ET כפונקציה של E0, קלי קלות. אז דבר ראשון, אני מחבר את המשוואות, ואני מקבל ש-ET כפול 1 ועוד N2 חלקי N1 שווה לשני E0. כלומר, ש-ET שווה לשני N1 E0 לחלק ל-N1 ועוד N2, עשיתי פה מכנה משותף והעברתי אגב. אוקיי? מה טוב בזה? זה טוב שאם N1 שווה ל-N2, אני אקבל העברה מושלמת. נכון? אתם רואים? אם N1 שווה ל-N2, אז מה שכתוב פה זה שני N1, ולמה זה שני N1, אני מקבל העברה מושלמת. אז זה קיבלתי מחיבור של משוואה 1 ומשוואה 2. איך אני אקבל עכשיו את ER? אני אחסר אותם.
אני אחסר אותם, אני מקבל ששני ER יהיה שווה ל-ET, הפעם כפול 1 פחות N2 חלקי N1, שאת זה אני יכול לכתוב בתור N1 פחות N2 חלקי N1. בסדר? ועכשיו אני מציב את ET מפה, כי מה שמעניין אותי זה לקבל את ER כפונקציה של E0, אז מה שקיבלתי זה, מה קיבלתי? קיבלתי, אז ה-2 וה-2 מצטמצם, וקיבלתי, וה-N1 וה-N1 מצטמצם, וקיבלתי, קיבלתי E0 כפול N1 פחות N2 לחלק ל-N1 ועוד N2. וזה, סליחה, מזה נובע, הדבר הזה שווה ל-E המוחזר. שוב, הבדיקת תקינות הכי פשוטה זה לבדוק שאם N1 שווה ל-N2, אז אכן אין גל מוחזר. אוקיי? עכשיו, אז זה הביטוי שלי לגבי הגל העובר, זה הביטוי שלי לגבי הגל המוחזר. מה לגבי האנרגיה? כן? אז מהחלק הקודם של ההרצאה, אתם זוכרים שהאנרגיה הכוללת של הגל הפוגע היא E0 בריבוע חלקי שני את האחד. את האחד זה האטה באזור הזה. בסדר? עכשיו, מה האנרגיה הכוללת? זה לא האנרגיה, האספק. האספק ליחידת שטח. כן? מה האספק ליחידת שטח של הגל המוחזר? מה? זה הדבר הזה בריבוע, אז זה E0 בריבוע לחלק לשני את האחד, כפול N1 פחות N2 לחלק ל-N1 ועוד N2, כל זה בריבוע. כן? זה האספק ליחידת שטח שנוסע עכשיו לכאן. מה האספק ליחידת שטח שממשיך ישר? כן? האספק ליחידת שטח שממשיך ישר הוא 0 בריבוע חלקי שני את ה-2, כי עכשיו אני באזור הזה, בסדר? כפול 4N1 בריבוע לחלק ל-N1 ועוד N2 בריבוע. כן? האם זה נכון? לטענתי, האספק הפוגע שווה לי, שחייב להיות שווה לאספק המוחזר פלוס האספק העובר, כי אנחנו חוק שימור האנרגיה. כן? איך אנחנו רואים את זה? אנחנו כופלים את הכל באטה 1. אם אנחנו כופלים הכל באטה 1, אז פה נעלם האטה 1, פה נעלם האטה 1, ופה אני מקבל אטה 1 חלקי אטה 2, שזה מה שאמרנו, זה N2 חלקי N1. אוקיי? אז אם אני כותב פה N2 חלקי N1, אני מעלים את זה, וכתוב פה N2 חלקי N1, אז אני מקבל פה במקום 4N1 בריבוע, אני מקבל 4N1 N2. ועכשיו, שימו לב שקיבלתי 0 בריבוע חלקי 2, המכנה זה אותו דבר, והמונה זה N1 פחות N2 בריבוע, ועוד 4N1 N2, מה זה? N1 ועוד N2 בריבוע, מצטמצם עם המכנה, ואני מקבל E0 בריבוע חלקי 2. אז הנה חוק שימור האנרגיה, וכל טוב יפה. מה שעובר זה, מה שפוגע שווה למה שעובר פלוס, פלוס מה שחוזר. גוד. אז זה המקרה הפשוט ביותר, זה המקרה של מעבר מתווך לתווך, כן, בפגיעה בזווית ישרה. מה שאני עוד יכול להגיד על זה, זה שאחד הדברים הנחמדים שאני לא חושב שיהיה לי זמן לעשות היום, זה שאפשר לקחת עכשיו אזור סופי שיש לו, כן? זאת אומרת, אני יכול לקחת גל שפוגע באיזשהו אזור, פה יש אפסילון 1, פה יש אפסילון 2, ופה עוד פעם אפסילון 1. כן? אזור קטן, או אפסילון 3, לא משנה, כן? אזור קטן שבו המקדם הדיאלקטרי הוא שונה, ואז מה שקורה כמובן, זה שאם אתם מסתכלים על זה בזמן, אז בא הגל, פוגע פה, חלק חוזר, חלק עובר, פוגע פה, חלק עובר, חלק חוזר, ומתחיל זום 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 זום. מי שיודע איך קוראים למתקן כזה בפרו, ואם
מארגנים את זה בדיוק ברוחב הנכון, אם אני זוכר נכון זה חצי אורך גל, כן? אז מה מקבלים? מקבלים העברה מושלמת. כן? זה נקרא רזוננס. ככה מקבלים העברה מושלמת, ואתם יכולים לקרוא על זה בנספח לפרק 5, אני חושב, בספר. כן? אפשר לארגן את הפרמטרים ככה שבסופו של דבר נקבל פה ש-ER שווה ל-0. כן? שאין גל מוחזר, כל הגל עובר. כן? איפה משתמשים בזה? מה? סיפור של משקפיים, כן? בעיקרון, המשקפיים, בגלל שהן עשויות מזכוכית, אז הן מחזירות חלק מהאור שפוגע בהן. זה אומר שאם אתה הולך עם משקפיים, אתה מקבל, ויש מאחוריך איזה מקור אור, אז הוא פוגע במשקפיים וחוזר לעין שלך. כן? אם תחשיכו את המשקפיים, אז תוכלו לראות שאתם מסוגלים להסתכל דרכם אחורה. עכשיו, אבל אז הבעיה היא, הבעיה היא שצריך לעצום את העין השנייה כמובן. הבעיה היא וזה עושה כל מיני סינדבורים, אז כדי למנוע את זה, חברות המשקפיים מצפות את המשקפיים שלנו בציפוי בלתי מחזיר מהצד הזה שלהם, ככה מה זה ציפוי בלתי מחזיר? זה פשוט פלטת חצי אורך גל או רבע אורך גל, אני כבר זוכר בדיוק זה, שמבטיחה העברה מושלמת, ככה זה מה שנקרא התאמת הקוות. זה צריך להתאים את זה בין האוויר לזכוכית, כך שבין האוויר לזכוכית תהיה העברה מלאה. עכשיו, בגלל שהפלטת רבע אורך גל הזאת, יש לה איזה תלות גם כן כמובן באורך הגל, אי אפשר לעשות אותה שתתאים לכל סוגי האור, אז כשאתם מסתכלים על האור שמוחזר מהמשקפיים בכל זאת, אם תסתכלו על הפלורוסנטים, כן, דרך המשקפיים, תראו שהוא קצת ירקרק. והסיבה לזה זה החוסר שלמות של הפלטת whatever אורך גל הזה. טוב, אז עד כאן לגבי פגיעה בזווית ישרה, ועכשיו נעבור לדבר על פגיעה בזווית עקומה, לא ישרה. אוקיי, אז מה אנחנו מדברים עכשיו? זה המשטח, פה אפסילון 1, פה אפסילון 2, כמו שהיה קודם, ועכשיו בא גל אלקטרומגנטי בצורה כזאת, פוגע, נגדיר את זה בתור האנך למשטח, כן? ואז יש לנו פה זווית תטא 1, והגל יוצא חלק מוחזר ויוצא בזווית תטא 2, וחלק עובר ויוצא בזווית תטא 3, כן? שאתם הרי יודעים את התשובה, כן? אז זה גם כן תטא 1, זה תטא 2 וזה תטא 3, אבל אתם כבר יודעים מה הם תטא 1, תטא 2 ותטא 3, אנחנו מיד נוכיח את זה. כן. אוקיי, אז שלב ראשון נדבר רק על הזוויות האלה, כן? אז בואו נראה, מה אנחנו בעצם, מה זה הגל הפוגע? הגל הפוגע זה איזשהו E שווה E0, E בגובה I, KXX ועוד KYY, כן? עכשיו, אוקיי, נגדיר צירים. זה ציר X וזה ציר Y. כן? KXX ועוד KYY, פחות I אומגה, פה I, פחות I אומגה T. כן? עכשיו, מה היחס בין ה-K והאומגה? מה? אומגה זה C כפול K, אבל איזה K? K גודל. כלומר, אומגה שווה ל-C כפול שורש של KX בריבוע ועוד KY בריבוע. אני מעדיף לכתוב את זה בצורה הזאת. אומגה חלקי C מהירות האור כפול N, N1, כן? אני מדבר על מהירות האור בתווך הזה, שווה לשורש של KX בריבוע ועוד KY בריבוע. כן? זה הצורה שבה אני רוצה לכתוב את זה. עכשיו, זה הגל הפוגע. הגל החוזר הוא E שווה ל-ER E ב-IKX X מינוס IKX תג X מינוס IKY תג
y מינוס i אומגה t, והגל העובר הוא e שווה ל-et e ב-i kx תגיים x פחות i ky תגיים y פחות i אומגה t. כן, האומגה הוא אותו אומגה, אבל הקיים יכולים להיות שונים. So far so good. אז בינתיים יש לנו פה הרבה נעלמים, כי אנחנו לא יודעים לא את ER ולא את TT, ואנחנו גם לא יודעים את KX תגיים, KY תגיים וכן הלאה וכן הלאה, ואת KX תג ואת KY תג. אבל דבר ראשון, מה אנחנו יודעים מפה? סתם מבחינת הגיאומטריה, אם הזווית הזאת היא תטא, הגודל הזה זה KY והגודל הזה זה KX, בסדר? אז אנחנו יודעים ש שמה? שטנגנס תטא זה KY חלקי KX, או לחילופין שסינוס תטא זה, כן, תטא 1. סינוס תטא 1 זה KY בריבוע לחלק לשורש של KY בריבוע ועוד KX בריבוע. זה מבחינת הגיאומטריה של הבעיה. ואותו דבר נכון גם לגבי כל אחד מהגלים האחרים. טוב, עכשיו, שלב ראשון, לבעיה הזאת יש סימטריה. מה הסימטריה של הבעיה? לא, מה הסימטריה של הבעיה, לא מה הסימטריה של הפתרון. כן, הסימטריה של הבעיה היא סימטריה להזזות בציר Y. מכיוון שלקחתי פה משטח אינסופי, אז כמובן שאין שום הבדל אם נקודת הפגיעה היא פה, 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 פה. כן? זה חייב להיות אותם אמפליטודות ואותם זה. ומה זה אומר לי? זה אומר לי ש-KY חייב להיות אותו KY. כן? כי תחשבו, אם אני מזיז את Y להיות Y ועוד A, אז פה אני מקבל IKYA, אקסטרה פאזה, פה אני אקבל IKY tag A, פה אני אקבל IK tag A עם A, אני לא אצליח לארגן את המשוואות, אלא אם כן K שווה ל-K tag, שווה ל-K tag A בכיוון Y. כן? אז לזה כבר חסכתי לצרות, טק, טק. כן? KY חייב להיות שווה בגלל הסימטריה של הבעיה להזזות בכיוון Y. אוקיי? Okay? עכשיו, מכיוון ש-KY שווה, מהמשוואות האלה אנחנו יכולים לראות שבעצם, אוקיי, מה רציתי להגיד? עכשיו, אבל אם KY שווה, אז KX גם חייב להיות שווה, אלא אם כן, ה-N פה הוא שונה. זאת אומרת, שמבחינת הגל המוחזר, הגל המוחזר חייב להיות אותו KY, וההבדל היחיד, איזה הבדל יכול להיות, איזה שתי אפשרויות יש לי ב-KX? אם קבעתי את הצד הזה וקבעתי את KY, מינוס פלוס. אז ברור שהדבר הזה הוא עם אותו KX, הוא עם אותו KY, סליחה, ועם KX בסימן מינוס, ולכן תטא 2 ותטא 1 חייבות להיות אותו תטא, וזה זווית הפגיעה שווה לזווית ההחזרה שלמדתם בתיכון. אוקיי? הדבר האחרון, עכשיו מה לגבי הצד הזה? אז בצד הזה אנחנו לא יכולים ליישם את אותו שיקול, למה? כי פה הגודל הזה הוא שונה. כן? אבל אני עדיין יכול לטעון, מה? כי אם לא, אני תמיד יכול לארגן לך שהפגיעה לא תהיה ב-Y שווה 0, אלא ב-Y שווה A, זה ייתן פאזות שונות לכל אחד מה... לכל אחד מהגלים האלה. אז מה שיהיה נכון, אם הם יהיו... אם התוצאה, אם אני ארגן שזה ועוד זה שווה לזה, אני ארגן, הרי בהמשך אני אעשה איזה רציפות, כן? אם אני ארגן את הרציפות פה, הרציפות לא תעבוד פה. כן. ברור, אם אין רציפות הם לא מדברים אחד עם השני. כן, אתה לא יכול לדעת מה כל אחד עושה. אוקיי, אז עכשיו, מה קורה לגבי הגל הזה? הדבר הזה אמרנו חייב להיות לו את אותו KY, זה עדיין חייב להיות, אבל ה-KX שלו יכול להיות שונה. מה אני יכול להגיד? אני יכול להגיד אבל סינוס תטא 3, למה זה שווה, אמרנו, ל-KY בריבוע, שהוא אותו KY בכולם, סליחה. כן, לחלק לשורש
של KY בריבוע ועוד KX תגיים בריבוע, שאני לא יודע מה זה. בסדר? אבל, מה אני כן יודע? אני יודע ש... אני יודע ש-K, אוקיי? זה שווה ל-KY לחלק לשורש של KY בריבוע ועוד KX בריבוע, כפול שורש של KY בריבוע ועוד KX בריבוע, לחלק לשורש של KY בריבוע ועוד KX תגיים בריבוע. כמובן, זה סתם זהות טריוויאלית. עכשיו, מה כתוב פה? מה? סינוס של תטא 1. כן? ומה כתוב פה? היחס הזה הוא פשוט אומגה N1 חלקי C לחלק לאומגה N2 חלקי C. כלומר, מה שכתוב פה זה שסינוס תטא 3 שווה ל... האומגה וה-C הם אותו אומגה ואותו C. C זה עכשיו מהירות העוברית. אני נשאר עם N1 חלקי... עם מה? זה אומגה N1 חלקי C, וזה אומגה N2 חלקי C, אז אני אשאר עם אומגה 1 חלקי N2 סינוס תטא 1. כלומר, קיבלתי ש... כן? N2 סינוס תטא 1 שווה ל-N... סליחה, מה? תטא 3, כן, זה מעצבן. אוקיי, אז נקרא לזה תטא 1, לזה תטא 1 ולזה תטא 2, כדי שזה יהיה אחרת המספור מעצבן. אז N1, N2 סינוס תטא 2 שווה ל-N1 סינוס תטא 1. והדבר הזה, או אם אתם רוצים, סינוס תטא 2 שווה ל-N1 חלקי N2 סינוס תטא 1. והדבר הזה, אתם מכירים אותו כמובן, בתור חוק סנל, שאומר... איך הזווית נשבר. אוקיי? עכשיו, עוד דבר שאתם ודאי שמעתם עליו, זה שאם, N2 קטן מ-N1, לדוגמה, אם אני עובר מזכוכית לאוויר, כן? אם אני עובר לחומר שהמקדם שבירה שלו יותר נמוך, זכוכית לאוויר, אז אני יכול לקבל, קיימת זווית שמעליה הדבר הזה יהיה שווה ל... כן, אז זו זווית קריטית, כן? אז הזווית הקריטית היא כאשר תטא קריטי זה ארק סינוס של N2 חלקי N1. מעל הזווית הקריטית הזאת, מה יקרה? אין פתרון למשוואה. למה אין פתרון למשוואה? כי הגודל הזה גדול מאחד. מה? או, אין פתרון למשוואה כי הגודל הזה גדול מאחד, לכן יהיה החזרה פנימית מלאה. כן? איזה... מה, מה, מה עובד על החזרה פנימית מלאה? סיבים אופטיים, כמובן. יפה. עכשיו, נקודה שאני לא יודע עד כדי כמה הובהרה לכם בקורסים קודמים, זה שבמקרה שבו באמת אני בא בזווית מעל הזווית של ההחזרה הפנימית מלאה, כן? זה לא... אומר שהגל לא נכנס לפה, כן? בואו ננסה לבדוק מה קורה במקרה של החזרה פנימית מלאה בצורה קצת יותר מסודרת, כן? אז אני מניח שאני מעל הזווית הקריטית, כן? בואו נניח שתטא גדול מתטא קריטי. לכן אני יודע שתהיה החזרה פנימית מלאה, זאת אומרת, תהיה 0 פה והחזרה מלאה פה, בא... אם אני מספיק רחוק מהצומת, מהמשטר. אבל מה שקורה באמת זה איזה מה המשוואה שאני צריך לספק. אוקיי, אני בעצם שואל מהו KX תגיים. כן? זה שנמצא פה. מהו KX תגיים במקרה הזה? בואו ננסה לפתור. אז KX תגיים, איך אני אגלה אותו? איך אני אגלה אותו? מה?
רגע אחד, משהו פה ברח לי. איך אני אגלה את kx תגיים? אני יודע שהגודל הזה יהיה שווה אוקיי, בואו נכתוב את זה. ky בריבוע לחלק ל-ky בריבוע ועוד kx תגיים בריבוע. מה? זה סינוס של תטא 3 בריבוע. בסדר? מה? לא, העליתי בריבוע. העליתי בריבוע. שווה למה? שווה ל-n 1 חלקי n 2 ky בריבוע חלקי ky בריבוע ועוד kx בריבוע, וזה גם כן בריבוע. בסדר? עכשיו, ה-ky בריבוע מצטמצם לי. מוזר, הייתה לי שיטה יותר טובה לעשות את זה, אוקיי? מה קיבלתי? קיבלתי ky בריבוע ועוד kx בריבוע, שווה ל-n1 בריבוע חלקי n2 בריבוע, כפול ky בריבוע ועוד kx תגיים בריבוע. עכשיו נראה, הסתבכתי פה עם אלגברה, יש שיטה יותר נורמלית לעשות את זה, אני... כן? לכן מה שקיבלתי זה ש-kx תגיים בריבוע שווה ל... n2 בריבוע לחלק ל-n1 בריבוע כפול kx בריבוע ועוד ky בריבוע כפול 1 פחות n1 בריבוע חלקי n2 בריבוע. אני חושב שזה נכון, אבל אני לא... כן? אוקיי. בואו. משום מה יש לי איזה... אתה רוצה להסתכל מעבר, אתה תקליק, וזה... כן. כן, סליחה, סליחה, לא, לא זה מה שאני רוצה לעשות, טעות שלי. אוקיי. אופס, איפה המחק? אני רוצה להסתכל על הקוסינוס של תטא 2. אז קוסינוס תטא 2, בהגדרה זה kx תגיים, לחלק לשורש של ky בריבוע ועוד kx תגיים בריבוע, שזה kx תגיים, והשורש הזה, אז יהיה לי פה כפול c לחלק לאומגה n2. כן, בצורה הזאת אני מתפטר מכל ה-ky'ים, והדבר הזה שווה לשורש של 1 פחות, אוקיי, סליחה, קוסינוס תטא 2, מצד שני, זה שורש של 1 פחות סינוס בריבוע תטא 2, שזה שווה לשורש של 1 פחות n1 בריבוע חלקי n2 בריבוע, סינוס בריבוע של תטא 1. או. בסדר? ולכן אני מקבל ש-kx תגיים בריבוע שווה לאומגה בריבוע n2 בריבוע לחלק ל-c בריבוע, זה פשוט העליתי את זה בריבוע, אז מה זה הדבר הזה? זאת, אני כותב קוסינוס בריבוע. קוסינוס בריבוע זה הדבר הזה בריבוע, שווה ל כפול 1 פחות n1 בריבוע חלקי n2 בריבוע סינוס בריבוע תטא 1, כלומר זה שווה ל-O.
אז עכשיו יש לי אומגה בריבוע חלקי C בריבוע, וה-N1 בריבוע, אני מכניס אותו פנימה, N1 בריבוע פחות, סליחה, N2 בריבוע פחות N1 בריבוע סינוס בריבוע תטא. אחד. אז מה שאנחנו רואים זה שכאשר N1 חלקי N2 סינוס בריבוע תטא 1 גדול מ-1, אז kx תגיים בריבוע הוא מה? הוא לא, הוא דמיוני. סליחה, kx תגיים בריבוע הוא פשוט שלילי. כן? התנאי מעל הזווית הקריטית, n1 חלקי n2 סינוס בריבוע, n1 בריבוע חלקי n2 בריבוע סינוס בריבוע תטא גדול מ-1. וזה אומר שאחד פחות הדבר הזה הוא גודל שלילי. אם זה גודל שלילי, אז אני מקבל ש-kx תגיים הוא דמיוני. זאת אומרת, kx תגיים בעצם יהיה, kx יהיה שווה, kx יהיה שווה ל-i כפול אומגה בריבוע חלקי c בריבוע, אני אכתוב את זה עם n2 בריבוע, כפול n1 בריבוע חלקי n2 בריבוע סינוס בריבוע תטא 1 פחות 1. כן? כמובן. סליחה. ושורש של הדבר הזה. מה זה אומר? מה זה אומר kx דמיוני? זה אומר שבעצם אני מקבל פה דעיכה, כן? במקום e בגובה i kx תגיים x, אני יכול לכתוב e בגובה מינוס x חלקי xc, כאשר xc יוגדר להיות, xc זה האורך החדירה לתוך החומר, והוא מוגדר להיות 1 חלקי kx ערך מוחלט. מה? במקום e בגובה, e בגובה i kxx, מתחלף עם הדבר הזה. kx תגיים. איפה? פה כתוב תגיים. תגיים, כן. גוד. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר שמעל הזווית הקריטית, אם אני מחכה אין סוף זמן, אז כן, אז אני אקבל שהכל חוזר. אבל בעצם הגל כן נכנס לפה. לאיזה עומק? לעומק C, הוא דורך אקספוננציאלית, כן? לעומק C, ואז הכל חוזר. זאת אומרת, אם אני מסתכל בעצם בתוך החומר, הייתי מקבל שכן, משהו בא לפה, הוא בעצם עושה כזה דבר, כן? וחוזר. ופה הוא הולך, והאמפליטודה שלו הולכת וקטנה אקספוננציאלית. הדבר הזה נקרא evanescent wave. זאת אומרת, גל, אין לזה תרגום טוב לעברית, חולף או... זה משהו כזה, כשנזכרים במשהו ככה ומיד שוכחים אותו. evanescent, כן? ו... אוקיי, אז מה, בשביל מה זה טוב בחיים? שימושים מאוד. כן? למה? זה שימושי מאוד, כי אם אני עכשיו פה אפסילון 1 ועכשיו פה אפסילון 2 ועכשיו אני חותך את זה, אני עושה פיסה מאוד דקה, אז יהיה לי טאנלינג. אני אקבל מנהור של הגל, תעבור, גם בכל זאת יעבור לפה משהו, המשהו הזה יהיה אקספוננציאלי קטן, ב, כן, ככל שהרוחב של זה נהיה יותר גדול. עכשיו, מישהו היה פה, היה פה בקולקטיום של ג'יי פיינברג לפני איזה כמה שבועות? לא. אז זה מאוד משעשע. מה עושה הבן אדם? סתם של שתירו איתום. מה? טרמפולינה לאטום אם לא. אוקיי. ועל זה עוד לא שמעתי קולקטיום פה. טרמפולינה לאטומים, אבל הכל יכול להיות, כן? אז מה שהוא עושה... הוא לוקח, הוא רוצה לבדוק מה זה חיכוך, כן? מיו הם. הבן אדם החליט פעם לעשות לזה עבודה יסודית. בשביל מה? אבל הוא סיפר את זה בהקשר של evanescent wave? לא. לא? אז
אז מה יש לו בלוק שעשוי מאיזה פלסטיק שפוף, והוא שם אותו על עוד בלוק שעשוי גם כן מאותו פלסטיק שפוף, ועכשיו הוא מנסה לדחוף נאמר את הבלוק העליון. זה הכל, כן? ויש חיכוך, כן? אז הוא מפעיל פה כוח, ויש פה, כן? יש פה איזה לחץ, אין? הוא מפעיל כוח, וכשה-F מספיק גדול, הדבר הזה מתחיל ליצור. אבל הוא רוצה לבדוק מה קורה מבחינה מיקרוסקופית. אז מה בעצם קורה? למה החיכוך זה מיועם? חיכוך מגע, כן? הוא מקורס במכניקה. הסיבה לזה שהחיכוך הוא מיועם, זה שהציור הזה זה ציור נחמד מקרוסקופית, אבל לא מיקרוסקופית. מה קורה מיקרוסקופית? מה שקורה זה שיש, אם אני מצייר את השפה העליונה של הבלוק שציירתי אותו בשחור, אז השפה העליונה שלו מורכבת מאיזה כזה דבר, ברמה האטומית, תמיד יש גבעות וגבשושיות וכל מיני דברים, והחלק התחתון של הבלוק הסגול הוא זה, זה משהו כזה. בסדר? בנקודות האלה, כאן, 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 כן? האטומים הם מאוד קרובים, ואז מה קורה? ונדר ואלס מתחיל לעבוד, כן? אתה פשוט, זה מולחם, כן? זה כמו הלחמה. אבל זה לא מולחם בצורה אחידה על כל הזה, זה מולחם בנקודות המגע. אוקיי? עכשיו, מה בעצם קורה כשאתה מתחיל להפעיל כוח? למה זה לא זז? כי הנקודות האלה, נקודות המגע, הן לא נותנות לך לזוז, עד שאתה מפעיל כוח חזק, ואז אתה שובר את זה, את ההלחמה, והעסק מתחיל ליצור. זה חיכוך מגע. אז הוא רוצה לראות את השטח הכולל של נקודות ההלחמה הזאת. מה הוא עושה? הוא מאיר את זה, כן, מדובר פלסטיק שקוף, הוא מאיר את זה מפה, בזווית שהיא מעל הזווית להחזרה פנימית מלאה, כן? ולכן, כשהאור פוגע פה, נאמר, הוא מוחזר, אבל כשהאור פוגע פה, הוא עובר. בגלל ה-Evanescent Wave. כן? כל נקודת הלחמה כזאת נותנת איזה אזור שבו הרוחב הוא מספיק קטן בשביל לאפשר לאור לעשות טאנלים. ולכן כמות האור הכללית שהוא מקבל פה זה כמות המגע הכוללת בין שני המשטחים, ואת הדבר הזה הוא מודד, ואז הוא רואה מה קורה לזה ויש לנו שמחה וסוסון. כן? דבר שכל מה שהם נמנים שנה על פלו נכון. כן? מה? לא, זה תמונה, יש חדירה של הגל לתוך לתוך החומר, לתוך האזור האסור, כן? כי זה יכול, זה כמו בטאנלינג בקוונטים, רק פה זה לא קוונטי, זה פשוט... לא, כי אתה מדבר, כשאתה מדבר על EFF, ET ו-ER, אתה מדבר על מצב יציב. אוקיי, וואו, טוב, אז... נסבסתי יותר מדי זמן על זה. דבר אחרון, עד עכשיו דיברנו על ה... כן? לא, עוד לא הצגנו את תנאי השפה. כן? מה עם תנאי השפה? אז בשביל תנאי השפה נגיד, בואו נניח לצורך העניין שאנחנו מדברים על שדה, ש... ניקח שהשדה המגנטי תמיד אל מחוץ ללוח. אם השדה המגנטי הוא אל מחוץ ללוח, איך צריך להיות השדה החשמלי פה? לכאן, אני חושב. כן. פה השדה החשמלי צריך להיות לכאן. כן, זה השדה המגנטי. פה השדה החשמלי צריך להיות לכאן, בשביל שאיקרוסייץ', פה השדה החשמלי צריך להיות לכאן, ופה השדה החשמלי צריך להיות לכאן. כן? השדה המגנטי תמיד מחוץ ללוח. אוקיי? ואז איקרוסייץ' יהיה בכיוון התנועה של הגל. אז מה אני מקבל? אז דבר ראשון, לגבי השדה המגנטי, זה קונפיגורציה אחת. זאת אומרת, הקונפיגורציה הזאת, השדה המגנטי תמיד מקביל למשטח, והשדה החשמלי יש לו רכיב. כן? אז מה אני אקבל? אני אקבל, במקרה הזה אני אקבל, בשביל השדה המגנטי אז אני אקבל E0 חלקי אתא 1, ועוד ER חלקי אתא 1, שווה... ל-E T חלקי את ה-2. כן? זאת תהיה משוואת הרציפות עבור השדה המגנטי. מה תהיה משוואת הרציפות עבור השדה החשמלי? אז עכשיו אני צריך לקחת את רכיב השדה החשמלי המקביל, ש...
שזה לכפול אותו בקוסינוס הזווית הזאת, אבל הזווית הזאת אינה אלא תטא אחד, כן? כי אתם רואים, זה... זאת משלימה את תטא אחד ל-90 מעלות, או זאת תטא אחד. אז מה שאני אקבל זה, לגבי השדה החשמלי, E0 כפול קוסינוס תטא אחד, פחות ER קוסינוס תטא אחד, שווה ל-ET קוסינוס תטא 2. אלה יהיו שתי המשוואות. באיזה קונפיגורציה? בקונפיגורציה שהשדה החשמלי, שהשדה המגנטי הוא תמיד מקביל. אבל יש עוד קונפיגורציה. מה זה עוד קונפיגורציה? שאני אקח תמיד את השדה החשמלי לכאן, זאת אומרת, החשמלי יהיה תמיד מקביל, והמגנטי, כן, יהיה פעם לכאן ופעם לכאן וכן הלאה, ואז מה שאני אקבל זה משהו מהצורה, כן, זה מקרה מספר 1, מקרה מספר 2, אני אקבל משהו מהצורה E0 ועוד ER שווה ET, בדיוק כמו קודם, כי השדה החשמלי הוא תמיד מקביל, השדה המגנטי יהיה לו גם את האתות וגם את הקוסינוסים. זאת אומרת, אני אקבל משהו מהצורה E0 חלקי אתה 1 קוסינוס תטא 1 פחות ER חלקי אתה 1 קוסינוס תטא 1 שווה ל-ET חלקי אתה 2 קוסינוס תטא 2. כן? המקרה הזה זה המקרה שבו, אני צריך לצייר את זה אולי מחדש, מה? כן? שבו יש לי דבר כזה, כן? אותו דבר, אבל הפעם השדה החשמלי הוא תמיד יוצא מהלוח, נאמר, בסדר? ועכשיו השדה המגנטי פה יהיה נכנס ללוח, סליחה, השדה המגנטי פה יהיה, אני צריך ש-E קרוס, מה? לאן? לכאן. לא, הפוך. השדה המגנטי פה יהיה לכאן, פה הוא יהיה לכאן, ופה הוא יהיה לכאן. מה זה? כן. אוקיי. ואז אני אקבל את הדבר הזה. אז אלה הם שני המקרים. מקרה אחד זה שה... השדה המגנטי תמיד מקביל והשדה החשמלי ככה, מקרה שני זה שהשדה החשמלי תמיד מקביל והשדה המגנטי ככה. עכשיו, מרחתי את הזמן ונגמר לי הזמן, אז אני רק אגיד, המשוואות האלה נקראות משוואות פרנל, ומהמשוואות האלה בדיוק באותה צורה אפשר לחלץ את השדה העובר ואת השדה המוחזר. כן? מה שמגניב הוא המקרה הזה. המקרה מספר אחד ששמתי פה, במקרה הזה יש מצב שבו השדה המוחזר הוא אפס. בדיוק. יש מצב שהשדה המוחזר הוא אפס, וכשבודקים את המספרים מגלים שזה קורה כאשר הזווית הזאת שווה ל-90 מעלות. מה? כן? לא, סליחה, כאשר הזווית הזאת שווה ל-90 מעלות, סורי, כן, הזווית הזאת שווה ל-90 מעלות, זה נקרא זווית ברוסטר, ובה ההחזרה היא 0, כן? אז אתם יכולים גם לקבל כיתוב באמצעות החזרה. אם אתם מאירים בזווית ברוסטר, ואתם מסתכלים על מה שמוחזר, אתם רואים שמה שמוחזר הוא מקוטב. וגם את זה אפשר לעשות אם מסתכלים עם המכתב על הקיר, כן? אז רואים, וואו, הנה אני עכשיו, אתם מוזמנים כולכם אחרי ההרצאה. אני מסתכל על ההשתקפות של הפלורוסנטים בפלסטיק, ההוא, אתם רואים אותו? וזה מדהים. זה מקוטב בטירוף, זה כנראה בדיוק זווית ברוסטר. זה מקוטב, מה? עם הגב אליכם? אתם רואים את... טוב, צריך, אתם מוזמנים אחרי שתיגמר ההרצאה לבוא לראות את זה. אבל עכשיו אני רק רוצה להגיד, בסדר, עוד דבר אחרון, מה הסיבה לזה? הסיבה לזה היא מאוד פשוטה. מה שראינו עכשיו, הרי מה באמת גורם לגל הזה? מה שגורם לגל הזה זה הדיפולים שהשדה יוצר פה, יש פה דיפולים מתנדנדים, כן? כי זה מקדם דיאלקטרי, ואז הדיפולים האלה משדרים לכאן. אבל כשהזווית בין הקרן הזאת
והקרן הזאת היא בדיוק 90 מעלות, כן? מה זה אומר? זה אומר שבתוך החומר כאן הדיפולים מתנדדים ככה. אבל אם הדיפולים מתנדדים ככה, הרי הם לא יכולים, זה אנטנה, והיא לא יכולה לשדר לכיוון השפיץ שלה. לכן אין החזרה בזווית ברוסטר, כן? בגלל שהאנטנות לא משדרות בכיוון השפיץ שלהם, והאנטנות הקטנות שנמצאות בתוך החומר ומשדרות, לא יכולות לשדר בזווית שחוקסנל רוצה שהן ישדרו. ולכן הפיזיקה עומדת חסרת אונים, ושום דבר לא מוחזר. אוקיי, זה הכל, עד כאן להפעם. תודה רבה לכם, ונתראה אם יוצא השם בשבוע הבא.